שמעון, אנחנו באוויר? אבי. כן. אנחנו גבוה באוויר. אנחנו גבוה באוויר. אנחנו גבוה באוויר, זה טוב. אני נרגש היום. נרגש היום, למה? מאוד. כי אני לא לבד פה. אני תמיד פה, למה? לא, נכון, נכון, אתה גם נחשב לא לבד. למה אתה מעליף ככה? נכון, נכון, נכון. סליחה. אתה רואה את הבחור הזה? שעכשיו עושה פה שר? שמשתף את הלייב? כמו שגם אתם אמורים לעשות. כי זה נורא מרגש. נורא מרגש להיות איתכם. איזה כיף, לידור לוי! לידור לוי בא להשתתף איתנו היום בתוכנית של הלוחש לגיטרות, שאנחנו כבר מריצים אותה איזה חודשיים ונהנים מכל יום רביעי שאנחנו עושים את זה. לגמרי. כן, כי, אתה יודע, אנחנו מראים סטאפים, מראים איך עושים דברים, ואמרתי, היי, אנחנו מטפלים בגיטרות של גיטריסטים, כאילו, חסרה פה חוליה חשובה. ואתה לא רק הגיטרות. ואני גם מחזיק את הגיטרה שלך. אני בכלל הבאת לנו את הגיטרות שלך. אני מחזיק עוד גיטרה שלי. בוא נגיע קצת, לא? איזה טלי. אז לידור, ברוך הבא. תודה שבאת. כיף מאוד. איזה כיף. אני עוד נושם. כן. מה זה? הגעתי לארמון הגיטרות והנדיבות והקסם. וואו, וואו. אנחנו נדבר על זה גם. שאפשר לצלול לעומקים מדהימים, וכן תיאוריה, לא תיאוריה, זה לא משנה, ואולי עוד נדבר על זה, אבל כשיש לך מעט מאוד אינפורמציה. כלומר, פלטה יותר מצומצמת? כן. ואיתה אתה צריך להוציא את כל הגוונים. ברור שצריך גוף ידע, אנחנו נתעסק עם זה כשנעבור לדרגה שלך, ולא רק לדרגה של המורה, נגיד, אבל אתה עושה, יש לך גוף ידע מצומצם, אתה מרוכז במשהו, ועכשיו איתו תעבוד לרוחב. אתה יודע, אתה לומד לעשות משהו בסיסי, נגיד, בסטאפ, אתה יודע. כן. סטאפ מסוים בגיטרה. עכשיו תעבוד על מגוון רחב של גיטרות, ואז אני מניח, אם אני צודד לעולם שלך. זה כמו לעשות לחם מדהים, נכון? משהו כזה אתה אומר? כלומר, אפשר לעשות איזו ארוחה מתוחכמת ולא יודע, איך זה נקרא, בישול מולקולרי, אבל בוא נראה אותך עושה לחם מדהים. לגמרי.
כאילו, זה הבלוז. וגם אפשר לקחת, בוא ניקח לחם, בוא נעשה את הבייסיקס, צריך לדעת איך לעבוד עם שמרים, ועם המינונים, ומלח, ועניינים וכאלה. כן. נכון? אני לא פיקשר שלי בונות טבעים בינתיים? סבבה. סבבה. אבל, once, אתה יודע את זה, עכשיו בוא תנסה כל מיני סוגים. כן. ותשחק עם זה, ואז תוסיף מרכיב כזה. תוסיף מרכיב כזה. כי... איזה, לצורך העניין הגענו על... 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 אתה מאוד אוהב להראות דברים. אני מאוד אוהב להראות דברים. מה התוספות? מה התוספות לזזל? עד היום לא הבנתי את התוספות. אז תוספת ראשונה נורא בסיסית. אוקיי. לך חצי טון ימינה, או לך חצי טון שמאלה. אז בוא תחיל את זה. זאת אומרת, אם אתה מחזיק ג'י. כן. אני אחזיק את ג'י. זה בא לך? כן. עכשיו בא לך לעניין את זה. מה, לצאת? כאילו לנגן אאוט? כן. איך מנגנים אאוט? זזים חצי טון ימינה. ואם אני רוצה לחזור, יש מצב שאני לא אצליח? תחזור. אוקיי, אז בואו נלך לנגן אאוט. הופה! כלומר, פשוט עשית איזושהי מודולציה בסולם. זזתי חצי טון ימינה. שרירותית לגמרי, פשוט עלית. זה, החלטתי שאני זז חצי טון ימינה. הבנתי. כל מה שאני יודע לעשות, זזתי חצי טון ימינה, ואז חזרתי. אני חוזר לאדמה. אני חוזר לאחד מהדברים שאו שייכים לסולם שלי, או אם. שלא נדע מצרות, אתה יודע קצת יותר, לא חובה, אבל זה עוזר. לפעמים בורות היא ברכה, אבל הרבה פעמים ידע זה כוח. בוא נגיד כזה דבר. בדברים האלה בורות היא ברכה זה... בורות היא ברכה, בגלל זה אני... לא צריך להתעסק עם, כאילו, יש את העניין של, אוקיי, יש לי את הסולם. סבבה? חמישה תווים האלה. כל אחד מאלה זה מקום טוב מה שאני תמיד אומר לתלמידים שלי, אפקט אחיד בה. להתחיל ב, או לסיים ב. וואו. סבבה? כאילו, ואני לא כל כך אוכל. אנחנו יכולים להתחיל לדבר על אפקט תחיל ב. עכשיו, העניין הוא, אני אגיד שאני צריך הרבה קולה עם החיל שאני אוכל. אבל בסדר, להרגיע את זה. אבל, אם אני רואה את הסולם הזה, לא משנה שמות של צלילים, לא משנה תווים, לא משנה כלום. משנה שאני רואה, אתה רואה את התבנית. איפה להתחיל. את התבנית. איפה לסיים. נדבר על הבייסיק, על האנטרי לבל, שהיא מהנה ונהדרת, ולפני שבורחים ומסתבכים עם עוד דברים, צריך להתענג עליה. נכון. אבל... אז יש לי את ה... זה קצת extension של הדבר הזה. יש לי בערוץ יוטיוב שלי, וידאו שנקרא מינור פנטטוני בשלושה צעדים, שאני מדבר על איך קצת להרחיב את המינור פנטטוני. אוקיי. את הצורה הזאת. אז אם אני אתן לך את האקורד ג'י דוגמה... אז אני עושה... משהו כזה, אגב, אני מעדיף פרזות יותר קצרות, כי גם אני לא מדבר איתך ב... אני אומר, היי, אני אומר, היי, אבי, כזה. נכון. אז אני הולך על זה. התחלתי וסגרתי, מתחיל ב... ומסיים במשהו שקשור לתבנית. הבנתי. עכשיו, אני יכול להעיז ולנסות לסיים במשהו אחר. סבבה, עוד פעם, בוא ניקח ג'י. אני אתן לך את כל הלחן, אז אתה רוצה להם. לסיים איפה שהייתי. לאט לאט אני פותח את הפריזמה, אבל אני אומר, רגע, הייתי בג'י. אני רוצה לראות איך זה מתחבר לי לזה. מה קשור במה שניגנתי למה שאני מחזיק עם היד? כי אחד הדברים הראשונים שאנחנו עושים בגיטרה זה אקורדים. נכון. תמיד תשאל איך זה קשור למה שאתה מנגן. הנה, אני מחזיק לך ג'י, בוא תנסה. אתה ממש יכול לראות על הג'י, על הסבן הזה שאתה מחזיק. אז תנגן משהו קצר. בגישת מה שיוצא אני מרוצה, מה שיוצא אני מרוצה, אבל תעצור על משהו שנראה לך בעיניים שקשור לג'י שאתה מנגן. כבר נשמע טוב. כבר נשמע טוב. לך לעוד מקום, לך לכיוון אחר, אל תתכנן. אם אתה יודע מה אתה מנגן כנת דרגות, זה ברכה. לא, אתה יודע מה, אפילו לא חשבתי על דרגות. אז נגן באלקטרונו. זה מביך באחוזים כמה אנחנו צריכים לנגן אקורדים לעומת לנגן סולוי. גם כשאתה מנגן בהפקת רוק שמנגנים סולוי.
שזה, תזכיר לי באיזה שנה היה את הלכונה, אבל לא חשוב. אז אני אומר, ורצית גם לשאול איך יוצאים החוצה, לעניין את הנגינה. בדיוק, איך אתה יוצא, איך אתה מנגן אאוט, איך אתה חוזר, אבל איך אתה פותר את הסיפור הזה, שזה קוהרנטי. כשבקובע, אני תקשיב איזה קטע מגניב, אז אני מראה לך את זה עכשיו, בקטע המורה, בקובע המורה שלי, חכה, בוא נלמד את זה, ובוא נרגיש עם זה בנוח וכולי. אבל בכל זאת, אני בכל זאת רוצה לראות את היכולות שלך. אז אוקיי, אז בקטע המתלהם, אני אמרתי, אני זז חצי טון ימינה, וחצי טון חוזר חזרה. בוא נלך זה גם. אז אני מנגן מה שאתה נגעת. עכשיו, ברגע שעשיתי את זה, ביססתי משהו בפנים, נכון? זה המקום לצאת החוצה. אוקיי. בקטע ש... וואו, נתת איזה משקל ראשון. כן, זה כמו שאני רוצה להגיד לכם, תראו מפה, אבי. עכשיו, אם אני עושה תראו מפה, הנה אבי, אני מבשל את זה. אמרתי, תראו מפה, יצרתי איתכם אינטראקציה. אבי, עכשיו יש לי זמן להסב את תשומת לב שלך, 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 של מי שרואה. הנה אבי, ואז, היי אבי, ואז אני מחזיר את העניין אליי. אם אני עושה, תראו מפה, היי אבי, זה נורא חד. כן, כן, כן. בבלוז בעצם אתה נותן את הסטייטמנט, מה שנקרא. אני מרקם אותך בפנים, אינסייד. עכשיו בואו רגע, ואז נחזור. אז אנחנו עושים את ה... חוסר יציבות, ואז אתה מחזיר אותנו לבית. אם אנחנו מתחילים בחוסר יציבות, בגיטרה לא מסוטטת, אז לא נוח לנו לנגן. אבל אם תכף נדבר גם על זה. ברור. לא הבאנו את לידור סתם, אנחנו הולכים לטפל בגיטרות שלך, לידור. שזה כבוד גדול ומרגש מאוד, וכל אחת מהן גם יש לי... כן. עניין של 5-6 שעות שידור, ואנחנו נסגור את זה. נסגור את זה בסיפור. אבל כי יש לי מלא שאלות. כי זה נחמד שאתה שואל אותי שאלות, אבל גם לי יש שאלות עליך. לא, באהבה, אנחנו גם נעשה הדגמות. טוב מאוד. אני הרגשתי שבאמת, כאילו, הרעיון של להארח קודם כל ללידור הוא האורח הראשון שלנו, והאמת שהיה ברור לי שלידור היה האורח הראשון שלו. ואמרתי, אנחנו מטפלים בגיטרות של אנשים, כלומר, מטפלים בגיטרות של גיטריסטים, ולידור הוא גיטריסט עובד, נכון? אתה מלמד, יש לך את הסטודיו החדש שאתה מקים עכשיו של האונליין, האיש ליווה את ריטה הרבה שנים, ועוד שורה של אומנים, הבן אדם הוא על במות. כלומר, אנחנו לא רק מפרקים גיטרות, מרכיבים אותם, מסתפים אותם, עושים מורחים שמן, הדבר הזה אחר כך need to function somewhere. ואיפה זה קורה? בידיים של אנשים כאלה. אז אמרתי, חייב להיות, אני רוצה נורא להראות את החיבור של בין מה שאנחנו עושים, ונורא אוהבים לעשות, לבין בסוף מה אשכרה עושים עם זה. זה מה שאשכרה עושים. והחיבור בין מה שאתה עושה, של לגרום לדבר הזה להיות to function, לתפקד. כן, פיק פרפורמנס, זה השאיפה שלי בחיים. בידיים שלי, ואני יכול להיות אני על הבמות עם ריטה, סקאט, גלי אתרי, whatever, תיאטרון הבימה, כל המקומות היפים והמכובדים שאני נגן, ואני יכול להיות הגיטריסט בחדר השינה שרואה אותנו, הגיטריסטית שמנגנת, או אנשים שמנגנים בבית, ויש להם חיים אחרים שהם לא חיים של מוזיקאים, ועדיין, כשזה מתפקד טוב בידיים שלנו, המרחק בין מה שאנחנו חווים כהחלום של לנגן גיטרות, לנגן גיטרה, לבין לנגן גיטרה, מתקצר עשרות מונים. והדבר הזה של לסדר, ולסדר אצל אנשים טובים שיודעים מה הם עושים, זה דבר מאוד מאוד חשוב, העניין, כי כשהגיטרה מסודרת לי יותר טוב, זה יותר קל לי. כמה פעמים? כמה פעמים אני פוגש תלמידים ותלמידות שבאות אליי ובאים אליי לסטודיו עם קלאסיות, והמרחק של הגובה של המיתרים אפשר לעשות בוחן ברור, מי שמכיר, זה קצת מראה את הגיל שלנו. כן, אתה יכול לעשות לימבו, אתה יכול לעשות לימבו. אבל כן, עכשיו, גמישות זה דבר נחמד וחשוב, אבל, וההבדל הוא דרמה, עכשיו זה ברמת, הם לא מחזיקים גיטרה יותר משבוע אולי. עכשיו זה הרושם הראשוני שלהם, גיטרה זה קשה. עכשיו, גיטרה זה קשה. זה גם ככה קשה. כמו טופים שקשה. נכון. כמו ששימו אני אגיד שבאס זה קשה בהתחלה. כמו שהוא עושה ככה, אתם לא רואים, תעשה לפן, יופי, תודה רבה. וגם טופים, לכל כלי יש את הקומת לימוד שלנו, אבל כשהכלי מסודר,
נכון. שלא נדבר עוד על, על עולם ההגברה. אנחנו נגנים פה, אני נגן על מגבר כיפי ומדהים ש, שאבי הבאת ווקס, ואתה נגן פה עם פנדר, ו... ו... ושיחקתי איתו. כאילו שאלת אותי, סבבה, קצת ריברב קצת זה, ואנחנו, אנחנו כגיטריסטים, אנחנו ניגשים, אנחנו נדבר היום הרבה על גיטרות, אבל החיבור הזה, קודם כל החיבור הזה חשוב לי גם להגיד לכם, למי שרואה את העניין ומתלבט, כאילו, בסדר, כמה זה חשוב סטאפ? זה חשוב מאוד, כי זה make or break, זה ברמת ה, אני מצליח את הברה, או אני לא מצליח את הברה. וזה כשאני עולה על הבמה, שהגיטרה בדיוק נוחה לי, כי יש לי על הבמה, עם ריטה, כל כך הרבה דברים להתעסק איתם. נכון. שאני צריך שזה לא יפריע לי, שכל מה שינהל אותי, זה המוזיקה שקורית עכשיו. וזה... לשכוח מהגיטרה. הגיטרה היא צריכה להיות נון אישיו בכלל. זה המשך של הידיים שלנו, זה לא סתם הפתגם הזה, שזה המשך של הידיים שלנו. זה הדבר הזה שכאילו... וזה ה... שיהיה לי נוח לעשות את זה, אם זה מה, ש... אם זה מה שקופץ לי עכשיו... להתבטא, שתוכל להתבטא איתה בלי... בדיוק. שום דבר עצור. אנחנו נדבר היום הרבה, זה מאוד מעניין לשאול לך הרבה שאלות על, ה... על הדברים האלה. אז אני אגיד לך, the way I experience it, אוקיי? Okay? כמי שעושה את זה בעצם, אני גרידי של פרפורמנס. בכל הסרטונים שעשינו, הראיתי איך אני אפילו מחזק פה בורג ושם בורג, ובעצם אני סוחט עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת פרפורמנס מהכלי, מכל מיני זוויות שלו. אנשים שכנראה ראו את הסרטונים, אז בטח מבינים על מה מדובר. כן, אז אני גרידי של פרפורמנס, כלומר, המטרה שלי זה לדקק ולדקק ולדקק את החומר עד שכמעט הופך לרוח, כלומר, וזה בדיוק, זה נשמע גדול בפילוסופיה, אבל באמת ככה אני חושב, כלומר, לבטל עוד דבר ועוד מכשול ועוד רפיון ועוד דבר עד שכשאתה נשים לך את זה ביד, אתה תגיד, פאק, זה חמאה. כלומר, זה כמעט, כלומר, להפריד את המח... לדקק את המחיצה שבין חומר לרוח, שבסוף אתה מנגן על משהו פיזי, אבל אתה כולך לב כשאתה עושה את זה, כן. ואני לא רוצה שתרגיש את, את הקיר הזה. כלומר, כן. אני רוצה שהקיר הזה יהיה כל כך דק, אי אפשר להפוך את זה לגמרי לרוח, כן? לא. אבל אלא אם זה גם עובר לווינד אינסטרומנט. זה גם כיף שיש משהו שמתנגד לך, אתה יודע, אבל... אבל שלא יטריד אותך, כמו שאמרת, אתה צריך להתעסק... הגיטרה צריכה להיות נון אישו כשאתה מנגן. כן. בדיוק, וזה גדל, ככה אני תופסת. יש פה המון מובינג פארטס, כאילו, שכאילו... שבסוף הם צריכים לשבת באיזשהו סידור מסוים. כן, כן. שיגרום לחוויה הכללית להרגיש באמת effortless, כלומר, זה... וגם יש משהו... יש לנו עכשיו בידיים... בוא תספר לי קצת על הגיטרות שלך, לידור. מה אני מחזיק? אני יודע שאתה אפיפון שרטון, אבל בוא תספר לי מה זה אומר לך. מצוין. אפיפון שרטון 2 הזאת, קניתי את היומיים לפני שחזקים מ-2000 ולדעתי 6, די חדשה, היא הייתה בגיטר סנטר על הקיר. יומיים לפני שחזרתי מבוסטון, אני למדתי בברקלי קולג' אוף מיוזיק. למדתי בברקלי, ברימון, איפה לא למדת? למדתי, כן, למדתי החל ממגמה למוזיקה בתיכון עם מורים מדהימים, שעשיתי 10 יחידות לימוד במוזיקה, ואז היו לי כמה בתי ספר מאוד מרגשים, להקת חיל חינוך הייתה המקור מרגש ללמוד. צור, כל מה שעשית בערך מגיל 13 היה קשור איכשהו בישירים ובעקיפים. אני מנגן מגיל 5. מגיל 5. לא גיטר. מה התחלת? קלידים בטח. קלידים. כן. גוד סטארט, כן. ואז טופים, וזה סט טופים. נכון. ואני רואה את זה לגמרי בקטע של זה הבייזרם, נמוכים זה הבייזרם, הלמעלה זה הסנר, באמצע זה הטמטמים, וזה היד של ההייט. אני הרבה עומד על ההבדל הזה גם של מנחה אנסמבלים עם חבר'ה ולהקות. כי זה כלי פרקסיב, בסוף הוא הרמוני. זה תופים רק עם פיץ'. אז יומיים לפני שחזרתי מבוסטון, יש איזה רבע נפח שאני מחכה לה, מ-2003. גיבסון 336. נכנסתי, זה היה חודשיים אחרי שהגעתי לבוסטון. עלויות החיים היו כל כך גבוהות שאמרתי, לא נעים עכשיו להביא גיטרה ב-3,500 דולר. ואמרתי, לא יכול להיות שאני חוזר מבוסטון אחרי כל השנים והטיולים שעשיתי בג'אז, שאני חוזר בלי רבע נפח. נכנסתי וראיתי אותה, היא הייתה מקושטת למשעי, ואמרתי, אותה אני רוצה, שימו לב שיש לי, כל הגיטרות שלי, אין את המכסה פה של הטרס, כי אתה מגיע איתה לבן, הגיטרות חייבות לעבוד, ואנחנו נדבר על זה מלא, אני אציף לך עם זה מלא. באהבה. של, אתה מגיע איתה לבן, שם אותה בוואן, בקייס שאני שומר עליה, או בתיק מרופד, אני מוציא אותה בוואניו, באולם,
ואז משתנה נעשה, כאילו, הצוואר נסגר. מספיק שיש איזה זרקור חם או מזגן מקפיא. ורברס, לכמה משפטים אחורה, זה מפריע לי בעיניי. אפרופו הלדקק, לדקק, לדקק את החומר שדיברנו. אז זה מה שיש עליה, לא התפרק ממנה כלום. הכל עובדים עליי. אז רגע, אתה שנייה לפני הופעה עוד נותן איזה נק אג'אסמנט קטן בעצמך? למדתי שלא. אוקיי. ויש לי חבר יקר ואהוב שקוראים לו ינאי, שהוא היה זכיתי בריטה, היה לנו בקליין. אהה. שינאי הוא היחיד, היחיד, אחרי הרצל, המיתולוגי. ואחרי אבא של כולנו. אחרי אבי, שנוגעים לי בגיטרות. באהבה. לא, עכשיו, זה קטע, כי כאילו זה משהו נורא... כאילו, זה משהו מאוד, אני צריך את הגיטרות שלי, כאילו, מאוד ב... זה החרב שלך. אבל בשאלתך, רגע לפני הופעה אני לא נוגע בגיטרה, כי זה טעות, למדתי, אבל בין הבאלנס להופעה אני עוד יכול לתת איזה קווץ'. לפני הבאלנס יכול לתת קווץ' אך ורק ברמת הרבע סיבוב לפה, רבע סיבוב לפה. בקטנה כזה. כדי שיהיה לי, כי כל עוד אני שומר, אפרופו מה שדיברנו, וזה יחזור כמו תקליט במרכאות שחוק, אבל זה המטרה שבאנו לדבר פה, כמה חשוב תחזוקה של גיטרות ואיך זה משפיע על הנגינה, איך זה משפיע על הלימוד כמורה, איך זה משפיע על הנגינה כמבצע, ואיך זה משפיע על, על כל הרזולוציות שלך, to make this instrument sing and play, אז כן, זה make or break, כאילו, וזה בעיקר עניין, זה הרבה עניין של מודעות. אני יכול להגיד לך שלא כולם במודעות הגבוהה הזאת. כלומר, אני מניח שגם אתה למדת את זה כי גיטרות... אני יכול להראות את הצלעות, אתה לא איזה מצטלם פה. כן, כי גיטרות הרגיזו אותך בהופעות, אז הבנת שהן חייבות להיות מנוטשות כמו שצריך. כן, וגם זה באמת... אני לא יודע כמה מכם הייתם פה, מי שלא היה איזה חוויה לבוא לבקר פה. מדובר במעוז הפיינשמקריות. מה שקורה פה מאחורי הקלעים זה לא נעים לי כמה שאני נהנה. ומה אני נהנה? אני נהנה מזה ש... סליחה שזה, אבל אני נהנה מזה שזה מסודר. והרואים שהאינטנשן... טוב, OCD, ההבחנה הקלינית שלי על הקיר, המסודר משתקף בזה שכאילו attention to details מבחינתי. זה לא יכול להיות פה הפוך ושערות של טופי המתוק, שהן מתוק ומתוק. אבל הנקודה שלי היא ש-attention to details. Attention to details. אותי זה קונה, וזה מנוע לצמיחה אצלי בנגינה ובלימוד ובלימוד שלי, וכשזה... חשובים לי הפרטים. חשוב לי שהפרטים וכל הפרטים בגיטרה היו נוחים כדי שזה לא יפריע לי. ואפרופו זה, כשלקחתי את הגיטרה והורדתי אותה, אז הגיטרה באת מ-2006. סטנדרט לחלוטין, אנחנו נדבר על זה שכאילו אין אצלי למעט הגיטרה שעוד מעט נדבר עליה, הטיילור החשמלית שלי, אני לא משחק עם פיקאפים כי אני חששן, ואבי יעזור לי להפיק את החששות. אני מאוד ממליץ לך להפיק את החששות האלה, כן. אבל יש משהו במארז שכאילו, אז אני לקחתי אותה והיא דיברה אליי והיא הייתה לי, הפרטים היו נכונים וזאת הגיטרה הזאת, והיא גיטרה מקסימה ומעולה, והיה לי חשוב להביא אותה מכיוון שאני המקצוען ואני מנגן ומנגן, והגיטרה הזאת זה בוטיק כזאת מקליפורניה, וזאת טיילור חשמלית שהייתה תקופה שהייתי עם דורסון של טיילור וקיבלתי אותה מתנה, והן גיטרות לא זולות. כן. זו גיטרה שאני מנגן וגאה בה מאוד. כן. והיא חלק מהארסנל שלי, ולא צריך גיטרות פנסי שמנסי, כל עוד הן מתחברות לך לידיים והן סודרות. קליק. כל עוד... ולקח לה שנתיים להיפתח אגב. לקח לי שנתיים למצוא את הקול שלי איתה. וזה גם בסדר. ברייקין שלך הייתה בשאלה איתך. לגמרי. והיא גיטרה... תשמע, הם יודעים לעשות גיטרות. נכון, אני באמת חושב שזה גיטרה מקסימה. דיברנו על זה שאולי החוליה החלשה עלולה להיות פיקאפים, שבהמשך אולי תשים משהו קצת יותר high-end. רק לגיוון. אבל מבחינת הבודי ודיזיין ו... גיטרה סוף הדרך, כלומר, אין פה שאלה בכלל. כלומר, זה קל לרוץ ולעוף על ישר ללכת על גיטרות בוטיק מטורפות, אבל באמת, כלומר, למצוא דווקא את הקסם בכלים שהם לא בהכרח high-end, זה מראה על ראייה. כלומר, אתה רואה. כלומר, יש כאן משהו ואתה רואה אותו. ואני מאוד מאמין, תקן אותי אם אני צודק, מה שנקרא. כן. הרבה מההמלצות שלי לתלמידים שלי,
ובכלל אנשים שמתייעצים איתי על גיטרות, זה בחשמליות בעיקר, וזה אך ורק מניסיוני שלי. אני לא מציע דברים שלא ניסיתי. אם הצוואר יושב לי נוח בידיים והגוף יושב לי טוב בידיים, זה לא משנה מה, איזה מדבקה יש פה. חד משמעית. וזה, הנה דוגמה לזאת, והנה דוגמה גם לגיטרה הזאת, שלא הייתה לי טלן, נדבר עליה עוד מעט, לא הייתה לי טלקסטר, אני סטרטוקסטריסט, כן. מדופלם. כן. זה הגיטרות שכשאני צריך לצאת מהבית, ודווקא רציתי גם לאתגר את עצמי ואת השיחה שלנו היום, ולא לבוא עם הפנדר שכל כך מוכרת למי שמכיר את הלייבים ואת הוידאוים שלי, כי פנדר יש, ופנדר היא דבר נפוץ, כאילו רציתי להביא את זאת, ורציתי להביא טלה, שהיא גיטרה לא סטנדרטית, זאת לא טלה, הם לא ירשו, פנדר לא יקראו לזה טלה, כי כאילו... היא טלה, בדזיין היא טלה, אין אפס. ופיקאפים, כאילו, כמה אתה מרגיש שההשפעה מניסיונך, הענף פיקאפים על גיטרות חשמליות, ברמת האימפקט לסאונד? מטורף, כלומר... אפשר פה לפתוח עכשיו דיון שלם על ההשפעה של עץ, אני לא אעשה את זה, עץ משפיע בטירוף. כלומר, הפלטפורמה, קודם כל, לגיטרה יש סאונד, לפלטפורמה עצמה, אקוסטיקלי עוד לפני, ששמנו את הפיקאפ הראשון, אוקיי? אבל אין ספק שאם אתה לוקח פיקאפ שהוא יותר איכותי, אמריקאי, כלומר, לקחת קליק כזה סתם, שבארץ עולה, לא יודע, 3,000 שקל, משהו כזה, ולהשקיע בו את ה-1,000 שקל פיקאפים האלה, זה לתת לו בוסט מטורף לפרפורמנס. כלומר, זה value for the money מפגר. ההשפעה של העץ. איך אני מתמודד עם החשש, מן הסתם זה בפני עצמו, זה שלושה ועדיים. זה דיון ארוך. אבל בגדול, כי אתה שומע, אתה נכנס לאתר של סימור דנקי. כן. ואתה נכנס לזה. לא תוכל לדעת, זו התשובה. לא תוכל לדעת. אתה יכול לשמוע דמוים עד מחר, אבל בסוף אתה יודע שאתה צריך... תן לנו איזה basic rule of thumb, כאילו... אני אגיד לך, אני הולך לזרוק אתכם למים העמוקים. אקספירמנטינג. ואקספירמנטינג עולה כסף. אני רוצה להגיד לך שכל פיקאפ שאני יודע איך הוא נשמע, אני כנראה קניתי אותו, התקנתי אותו, או אהבתי או לא אהבתי, ואהבתי אותו ושמתי אחד אחר. כלומר, אנחנו לא יכולים להגן על עצמנו כלכלית מ... ידע עולה כסף, מה שאתה יודע עלה לך כסף, מה שאני יודע עלה לי כסף, ואם בן אדם, אתה יכול לשמוע סאונד סמפלס, אתה יכול לשמוע את הפיקאפים של סלאש ולהגיד וואו, כלומר ברור שמי שינגן שמנגן גם ברוח הנכונה, אבל בסוף עד שזה לא על הכלי שלך, עם הידיים שלך, עם המגבר שלך, עם איך שאתה ניגש לכלי, אתה לעולם לא תדע. בעיניי זה חלק ממה שמגניב בזה, כלומר נכון זה עולה כסף, אבל זה לימוד, זה אקספירמנטינג, יש אנשים שמתמכרים לאקספירמנטינג, זה שכבר הם רק עסוקים בלהחליף. רק בלהחליף, עוד לא רוצים את הדבר שלהם. אני בעד מתישהו להגיע, כלומר, לנסוע, לחקור את כל השבילים, אבל להגיע. שוב אני אומר, אין דרך אמיתית להגן על עצמך בקטע הזה. אני אומר לך, זה עלה לי, וואו, כאילו, מספר הפיקאפים שהתקנתי ופירקתי 5 דקות אחרי הוא הרבה יותר גבוה ממספר הפיקאפים שנשארו בסוף. אבל יש גם הרבה דומים לווריאציות קטנות. כן, אבל אנחנו בסאבטל צ'יינג'ס, אתה יודע. אתה יודע שיש איזה משהו, איזה תדר קטן שעושה לך את ההבדל. בוא, חבר'ה, זה לא, אתה יודע, זה לא אמינותם, אנחנו באמת מרגישים את זה. כלומר, זה נותן לך את היכולת כן להתבטא או לא להתבטא. וזה אותו, כמו שיש לך קליק עם גיטרה, יש לך גם קליק עם פיקאפ. כלומר, לגמרי. ובחשמליות, הסאונד של פיקאפים הוא, כלומר, אני לא חושב שהגיטר קמה ונופלת על זה, אבל זה ללא ספק זה בוסטר לאיכויות יותר גבוהות שאפשר להשיג בהשקעה יחסית קטנה. וגם זה לפעמים יותר שכיר מגיטרות שאתה מנסה, זאת אומרת, חד משמעית. לא עבד טוב, אז אתה שומר על זה, אתה מוכר, ואתה מביא משהו אחר, בניגוד לגיטרות שכאילו... זה בהנחה שאתה אוהב את הגיטרה. כלומר, אם אתה אוהב את הגיטרה, אתה שואל אותי איך אפשר להגיע פה יותר גבוה? פיקאפים. כן. מה שעשית אגב, אני בטוח שלטיילור שלך היה פיקאפים מדהימים לפני ששמת את הפיתון האלה, אבל עובדתית, זה שינה לך אותם מקצה לקצה. כן. בדיוק כמו שקרה כאן, יקרה כאן. אני חושב שאתה יודע, בוא נחליף צדדים מה שנקרא. יאללה. אני מאוד רוצה לטפל בגיטרה הזאת. היא סך הכל, כמו שאתה אומר, היא די שם כמו שאתה אוהב אותה. אני כבר רואה עוד לפני שהתחלנו מדידות וזה שאני יכול... to grid some more performance. יאללה. אז סבבה. יאללה. ועכשיו... אני אגיד מה רציתי שתעשה. יש לי ה-0-10. כן. אני מסקרן אותי לחזור
ל-011. שהיית בעצם, ניגנת שנים ב-011. לא, ניגנתי על... מצאתי, אפרופו קליק, מצאתי איזה קליק, רוב הגיטרות, כל הגיטרות, שנים הייתי ב-09, איכשהו טעיתי בפנייה והגעתי ל-010, מבסוט, לא סתם, מבסוט ב-010, אבל... ב-946 היית אגב? אנחנו נדבר על זה. אני שומע, אני שומע. כן, ו-9 וחצי היית? חבל, יש לי סטודיו אונליין לפתוח, חבל שזה יתעכב עוד פעם בגלל שאני מנסה את זה. נראה לי שאתה תצא פה עם כמה סטודיו של מיתרים, היו בכל מקרה. אבל... אגב, בלנס טנשן, ניסית? טוב, אני אמרתי לך, אקספירימנטינג עולה כסף, ואין ברירה. מדהים. אתה תצטרך היום לקנות מיתרים. אוקיי, סלחת בשביל זה, אני אקנה לך, לקנות מיתרים. אבל לא, אני היום אתן לך סמפלים של שלושה סוגים של דברים שאתה חייב לנסות, אוקיי? אוקיי. 946 זה כבר well known, לא חידשתי פה כלום. שמעתי על זה. 946 זה משהו שאתה, אני מכור, שנים. מאז שגיליתי את זה, אני שם. יש 9.5, אוקיי? הרבה חברות עושות את זה, דדאר עושים את זה גם, מאוד מאוד מדויקים ברזולוציות של הגרמניות הזאת שלהם. ויש מה שנקרא balance tension, שזה בעצם custom gauges. אוקיי. שהם לא בגייג'ים רגילים כמו 10, 13, 17, 26, כן? הם קצת שונים, וכל מיתר מבחינת הטנשן, הם ממש מודדים את זה שהוא ירגיש לך בדיוק כמו החבר שלו, השפר שלו. אחד לאחד. כי בגייג'ים רגילים, ה-E הוא קצת יותר קשיח מה-B, והבי הוא קצת יותר קשיח מהג'י, פתאום הדי חזרה קשיח, והאי די רפוי, והמי בכלל. אז שם אתה מקבל balance tension, כלומר כל המיתרים מרגישים לך... מעניין. Even. מעניין. זה מעניין מאוד, צריך לנסות את זה, זה... אני אתן לך... קול. כן. קול. יהיה לך קצת שיעורי בית. יש בבלנס טנשן כל מיני... כל הגייג'ים. כל הגייג'ים. כן. כל הגייג'ים הפופולריים כמובן. כן. וזה דבר שאנחנו מחזיקים את זה כאן כל הזמן, ואני ממש ממליץ לאנשים, כאילו... אני מאוד מעודד אקספירימנטינג, כלומר זה לא כל... יש אנשים שפחדים מאקספירימנטינג, אוקיי? כן, ברור. אני דוחף אנשים לאקספירימנטינג, כי... תשמע, אין דרך אחרת ללמוד, אתה יכול לקרוא באינטרנט עד מחר, עד שלא תשים סט כזה על הגיטרה, לא תדע, זה לא יקרה, זה פשוט לא יקרה. אז זהו, בגלל זה אנחנו גם מחזיקים את זה במלאי, וגם אני מעודד אנשים לנסות, וגם, באמת, אני... זה עוד, זה עוד טעמים של וניל, מה שזה. הכל אצלי אוכל. טוב, אז אנחנו נתחיל לטפל באפיפון שלו של עידו. בוא נראה, בוא נראה מה אנחנו מדברים. כן. אז ככה, לידור, קודם כל, לפני שאני... זה המיתרים שאנחנו נשים עליה. לידור רוצה סאונד כזה, דיברנו קצת לפני כמובן. סאונד שהוא יותר פחות חותך ויותר נעים, עגול. אני לא רוצה חותך מדי. כן, אז פיור ניקל, כלומר ה-EPN זה מיתרים שהם בדיוק זה וינטג' סאונד כזה נעים וחמים, זה מיתרי מנורות. אוקיי? סבבה? טוב, you got the point. מיתרי מנורות. אז זה ה-EPN ואנחנו נלך על 011, כי זה מה שלידור רוצה לחזור אחרי כמה שנים שהוא לא היה שם. וזהו, אני מאוד נרגש לטפל בגיטרה שהיא, שוב, פעם ראשונה באמת שבלייב רואים את הגיטרה של הגיטריסט, וזה היה נורא חשוב לי לעשות את הלינקג' הזה, כי אחרת זה פוינטלס, כלומר, כל הרעיון זה שאתה אחר כך תלך לנגן עם זה ותופיע עם זה וזה יהיה מדהים. כן. ותגיד, או אבי, או אבי. היא מככבת, אני אומר בלב כל בוקר, או אבי, או אבי, אז שהתקשרתי, שזה גם, היא באמת יש לה את השילוב הזה של ה... עוד איזה קול בנגינה שלי, חד משמעית. By design אגב, כלומר גיטרה שהיא רבע נפח, שהיא אקוסטיקלי לא נשמעת כמו שום דבר אחר. זה לא משנה אם תשים לי פה עכשיו גיבסון יקרה, או קולינג זה יקרה, או אפיפון ב-3,000 שקל. בסוף הדיזיין הזה, ברור שזה יהיה ברמות אחרות, אבל הדיזיין מייצר סאונד, מייצר התנהגות. כשאתה שם אותה עליך, אני בטוח שזה גם מכניס אותך לימוד אחר. אני מנגן אחרת. מאשר הטלקסטר, עליה אתה הרבה יותר שובב. אני מנגן אחרת על כל גיטרה שלי, וכשאני אלחם, כשאני בא להופעות, סקאט תמיד היה צוחק עליי, שיש לי ריק של חמש גיטרות, כי הכל מתחיל בסוף. היה לי מחלף ארז מברדו, ארז כספי מברדו, קרא לאפקטים שלי, ללידור אפקטס 1, כי יש ארבעה שמסתובבים בסטודיו בכל מיני גדלים, מחלף השלום מזרח. בגודל שהיה שם עם סוויצ'ר ומי... לא, אבל סוויצ'ר של גיטרות גם? יש, לא, אני לוקח PL, אני מחבר, אני לא... סיילנט פלאג. לא, פתרון פשוט עובד. כי גם תדרי, כאילו, סוויצ'רים, כאילו, זה היה... עדיין צריך לשמור על מידה מסוימת של יעילות.
כשאתה מגיע להופעה, זאת אומרת, עדיין הכל צריך לעבוד במדד יום עצמאות בארץ. שאני בא, לא משנה עם איזה גודל פדלבורד, ולא משנה, ביום עצמאות ניגנתי עם שתיים. בקאפ ומה שאני נגיד. בכל זאת, גם לי יש את המגבלות שלי, שאני מתחשב במגבלות הבמות. יפה. אבל אתה בא, זה צריך שהכל יעבוד, שהכל יתחבר, אתה בא, אתה מנגן, שהמוזיקה תקדם אותך, ולא... And to keep it simple, כמה שאפשר. כמה שאפשר. הלוואי ואפשר לעשות משהו more elaborated, כאילו, ואפשר, ואפשר, אבל זה לא... כשאתה גם הבקליינר שלך, ואתה צריך ללמוד לתחזק את הגיטרות, אז זה חייב לא להפריע לך בדרך. כאילו... לגמרי. מגניב? אז אנחנו מתחילים איתם? טוב, אז מה שאנחנו נעשה קודם כל, חשוב לי לראות בעצם גיטרה שהיא שייכת למישהו, הוא כבר מנגן עליה ואפילו אוהב אותה. אז חשוב לי לראות בעצם דבר ראשון איך אני מקבל אותה. לפני שאני רץ לעשות שינויים. כן. כאילו לרוץ לעשות שינויים זה הכי קל. אבל בוא קודם כל תבין איפה אתה נמצא, אוקיי? לפני שאתה מנווט לעיר אחרת, אתה צריך להבין באיזה עיר אתה נמצא. תמיד מומלץ. כן, תמיד מומלץ. אז באמת הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לקחת בעצם מדידות מאוד מאוד בסיסיות של עוקם צוואר, הגובה של הסריגים באזור של החיבור צוואר לגוף. וכמו תמיד, בכל סטאפ, אני אחזור על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מתחילים ב-Evaluation הכי בסיסי, ובאמת הכי הכי בסיסי, שזה לראות שהכל פה שלם. וזה לא מובן מאליו, אוקיי? אתה יכול למצוא את עצמך מטפל בכלי שיש לו פה איזה סדק, שבר. למה לגלות את זה אחר כך? שום דבר לא מובן מאליו. הכל טסטינג, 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 צ'קינג, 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 ולפעמים גם כמה פעמים בדברים שאתה מכוון, אתה בודק שהם נשארו שם. כן. שזה גם חשוב. כי כל... הסטאפ הוא סוג של קובייה הונגרית. כל פאה שאתה מזיז משנה את הפאה האחרת, ואתה בסוף רוצה להגיע לאיזה מצב, המון פילוסופיה. אבל זה באמת ככה, לאיזה מצב סופי עם הסיפור הזה, אוקיי? שכל הפאות מרוצות, אז כל הזמן אתה צריך לבדוק את כל הדברים. אז הכל פה מחובר, בגיטרות מהסוג הזה אנחנו צריכים לראות שההדבקות, הכל כמו שצריך. אגב, שימון, יש לנו צופים כבר? אנחנו... יש לנו הרבה צופים, והם גם... וואו. אני רואה אנשים חלפים קצת, כאילו... מגניב. אנשים נכנסים, קצת יוצאים, קצת חוזרים. לגיטימי. יש גם הרבה תגובות שאני... ואם יש גם שאלות, אגב... אני שם לך מוזיקה בזמן שאתה עובד. כן, בוא, תספר לנו. אני אוהב מאוד מוזיקה. לא שמים לב. לא, העניין... לא הייתי מתאר. פגשתי, וזה קורה, ששומעים קצת פחות מוזיקה, ככל שאתה יותר צולל לתחום הזה. של הביצוע. כלומר, אתה פחות יותר עצמך מאזין? כן. ואני... אני חושב שזה גם קשור לגיל, אתה יודע? יכול, אני... בפניות. אני כל הזמן שומע מוזיקה, יש כל מיני סוגי מוזיקה שאני שומע כשאני כותב את התכנים לפלטפורמות שאני נמצא, כשאני כותב את התכנים לסטודיו שלי, כשאני כותב את התכנים לקורסים שלי שחלקם יצאו, חלקם הולכים לצאת, כשלמדתי. כן. לבגרויות הייתי לומד עם מוזיקה. חייב. אז שאלת מה אני אוהב לשמוע, ואז התגובה הראשונה הייתה כוורת. נכון, זה הדליק אותי שאנחנו נריץ את הסטאפ הזה עם כוורת ברקע. ואז אמרתי, רגע, אבל מה... אבל מה... אתה תגיד לי את יוסי מה נשמע? אבל מה... אבל מה עם טוטו שאני אוהב? אז אמרתי, שאלתי לך רשימה של שמות. נכון. ש... ואנחנו כמו ילדים טובים אחד בפלייליסט. נכון, זה מדהים. וגיל... וזה דברים, קודם כל זה להקות, כי אני מאוד מאוד אוהב סינגר סונגרייטרס, נשים וגברים שמבצעים, ואני מאוד מתמגנט לשירים ולשרת שיר. גם החומרים שלי שאני כותב, אני מתייחס אליהם כשיר, יש בערוץ למי שרוצה לשמוע, יש פלייליסט לייב, יש חומרים קצת מההופעה שלי, עם הרכב שלי, וזה בנוי כמו שיר, זה קטע אינסטרומנטלי, זה בנוי כמו שיר. וגם המבצעים, יש פה ג'יימס טיילור, יש פה דברים שהתפסו לי את האוזן, אני אגיד לך. אני אגיד לכם, אבל זה או אנשים בתוך להקה, והלהקה והמוזיקה שעוטפת אותם מאוד חשובה, כי גם מאוד חשוב איך הגיטרה נמצאת בתוך התמונה. כי גיטרה, רק לנגן גיטרה וזה, זה מגניב. כן, אבל כשאתה מבין את התפקיד שלה בתוך המכלול השלם, זה עוד יותר מגניב. אחד משמעותי. אז בוא נראה מה יוצא פה בזה, אני שם פלייבוק. יאללה. מתחילים לעבוד. סטיב דוק הטר הענק, להקת טוטו,
חם עם לוקטר, מכאן אי אפשר לעלות, חבר'ה. אז ככה, הגיטרה הזאת שלמה, אוקיי? בדקנו אותה והכל בסדר. הדבר הבא שאני רוצה לבדוק באמת זה קודם כל פיץ'. נכוון אותה. אני מציץ חבר על הכתף, זה בסדר. בטח, חופשי. וגם שאלות, חברים, יש לכם שאלות, לידור, אם יש לך שאלות. יש לי מלא שאלות. אני מאוד אשמח, בריל טיים אני עונה. אני בינתיים מקריא איזה כמה תגובות שאנשים רשמו עם הזמן. כן. השיחה שלכם הייתה כל כך... לא היה נעים לי להפריע, אז... זרמנו. Let's catch up on them. עידית לוי... כזה, כבר הבנתי. שלמה של המולדת. מזל טוב. מזל טוב. אנחנו כולנו אוהבים אותך. מזל טוב, עידית. גמרי. זה כיף. זי רושמת איזה מחמאות, נהדר, יופי של דור שיח. כל כך נהנים. זאביק בירנבאום רושם, אבי תותח, אין המון אנשים שמשקיעים ככה בארץ, ואני לא מתכוון רק בכלי נגינה. סטאר קול רושם לייב מעולה. אורל אוחיון רושם, סשן מאוד מעניין. גרישה רושם, תכוון לו אותה לדרופ קיו. אני לא יודע אם אני שומע בדרופ קיו, בוא נבוא. עידית שוב רושמת, אבא ואמא רבים נחת במלאי גאווה. תחשיט. אני לא יכול להאשים. ניר חז קושי, אם אני קורא את זה נכון. כן. רושם, אבי ימלך עולם, הבטחתי לעצמי לעבור בקרוב, להתחזש בגיטרה אצלך. באהבה, אתה יותר ממוזמן, ניר. איזה גיטרות? חבר ילדות. אני גם מצייר גיטרה היום, אל תדאג. לא סתם הבאתי אותו לפה, הוא חושב שהבאתי אותו בשביל לטפל לו בגיטרות. הוא הולך עם כל המיתרים בגיטרה. אני הפקדתי את הארנק שלי במקום מוצנע שאפילו אני לא זוכר לפה. אוקיי. נכונה. Anyway, מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לבדוק עוקם צוואר, כיוונו את הגיטרה. עוקם צוואר, מה זה? אז ככה, והסברתי את זה גם בלייבים הקודמים, שזה אנחנו, בכל דבר שאנחנו עושים, אנחנו צריכים איזושהי נקודת אפס אבסולוטית שממנה אנחנו נתחיל למדוד הכל, בסדר? סבבה. כלומר, מאיפה אני מתחיל? אני מתחיל להגביה כאן, להנמיך כאן, מאיפה מתחילים את כל הדבר הזה? כמו שאתה אומר, לאקורד יש שורש, לסולם יש שורש, נכון? יש משהו שאתה relate to כפרימה, נכון? אז הפרימה שלי, אני יודע קצת. הפרימה שלי בגיטרות, וזה חשוב לדעת, זה צוואר ישר. אוקיי. עכשיו, אני תמיד אומר, זה לא אומר שאני בהכרח אשאיר אותו שם, אוקיי? זה לא, זה שיש לך פרימה, זה לא אומר שאתה חייב לנגן רק אותה. נכון. אבל כל מה שאני אעשה יהיה ברפרנס לצוואר ישר, למצב קיצון. צוואר ישר זה מצב קצה של גיטרה. אוקיי. אוקיי? הוא בלי בואו, בלי בק בואו, בלי אפ בואו, הוא ישר. על בסיס זה אני אקח מדידות עד כמה המרחק של המיתרים מהסריג הראשון, שהמרחק שהנט מייצר הוא נכון, ואני אנמיך את העוקף. והסתכל במצב של צוואר ישר ואקשן רצוי, האם הסריגים שלי מזמזמים, דברים כאלה. כלומר, זה הנקודה שבה, זה המבדוק שלי, אוקיי? שם אני מקבל החלטות. שם אני מקבל החלטות, להגביל, להנמיך. אפשר להחזיק את העוקם צוואר הזה שאתה מייצר על האפס, או האפס שאחר כך אתה תקבע כאפס. אני לא חייב לקבע אותו, אני יכול אחרי זה טיפה לשחרר אותו. וזה משהו שיחזיק, כי הרי גיטרה בנויה מעץ, וממתכת. אבל זה בשביל במהלך הסטה. כן, כן. אגב, אתה יכול להחזיק את זה אחר כך, אבל אני לא יכול להתחייב שזה יישאר שם. ברור. זה יזוז קצת. זה יזוז קצת. ואתה רואה, אוקיי. מגניב. אוקיי? אז דבר ראשון, אני בעצם, הגיטרה מכוונת לפיץ'. נכון שהיא כרגע עם מיתרי 0.10 ולא 0.11, אבל זה פחות משנה לי כרגע. אוקיי? אני אוהב לשים איזה... אגב, משנה לך על גיטרות כאלה, נגיד, אתה יכול להמליץ לי, תשמע, אולי תעשה 0.10. אנשים, אם אני אראה מישהו שהוא מתחיל או לא באמת יודע מה הוא רוצה, אז אני אלך לדיפולטים האלה של תתחיל מ-0.9, תתחיל מ-0.10. אבל בחור כמוך שכבר היה בכל מיני מקומות ואמרת, ניגנתי 11 ואני חוזר ל-11. גם יש משהו בגיטרה שמתנגנת לי אחרת, באובי כזה הם מיתרים, באובי הזה. חד משמעית, זה משנה את החוויה. על אף אחת מהגיטרות האחרות אני לא אשים 0.11. ואולי אתה לא תעשה את זה. לא, כי זה... אתה מבין? כי הן מביאות לי משהו אחר. אוקיי, כן. מה עושים? מה שאני עושה, אני רוצה כשאני מודד צוואר, אני שם פה איזו משקולת כזאת נחמדה שהיא מסויה מבעד והיא לא שורטת ולא שום דבר, כי אני רוצה קצת התנגדות, כי אני הולך לשחק עם הטילט של הצוואר, אני רוצה לראות, אני שם סרגל בסנטר ליין, אוקיי? אני רוצה לראות האם אני מקבל ריקוד, אוקיי? אם היה לי פה איזה סי גובה, אז הסרגל היה רוקד. כן. כמו שבמצורך העניין הוא ירקוד על הפטיש הזה, אוקיי? כן. הוא ירקוד בצורה כזאת. אם היה לי פה איזה סרי גבוה, הסרגל היה רוקד ככה. אוקיי? Okay? אם הוא לא רוקד, אז אני יודע שהוא מתיישב על לפחות שתי נקודות. לצורך העניין, אני אעשה את זה, אדגים את זה ככה.
הוא מתיישב על שתי נקודות, אז הוא לא רוקד. אוקיי? אם הוא היה ככה, הוא רוקד. אז אני יודע שכרגע הצוואר שלי לא ישר, אוקיי? עוד מדד למצב של עובדה שהצוואר שלי לא ישר, אני יכול לשים כפו בסרג הראשון, אני רוצה לבטל בעצם את הגובה המלאכותי שענת מייצר, ואז אני כאילו ענת. כי בסוף הצוואר מתחיל בעצם במציאות מסריג, אופה. אוקיי. מסריג ראשון עד בעצם הנקודה שבה פלוס מינוס הצוואר מתחבר לגוף, אוקיי? עכשיו, בגיטרות מהסוג הזה שזה set next, אני צריך לראות בעצם איפה הלשון מתחילה. למה? כי בגיטרות בולטון הצוואר הוא כזה בדרך כלל ישר all the way, בגיטרות שהן מודבקות... בולטון זה עם הדרגים מאחורה. כן, כמו הטלי שלך לצורך העניין. בגיטרות שהן צוואר מודבק... זה בולטון. נכון, כן. צוואר מודבק בדרך כלל, הצוואר מודבק בצורה כזאת, ואז הלשון מודבקת בצורה... בזווית אחרת, ואז יש איזה מצב שנקרא follow-away, כלומר הצבא, הלשון מתחיל לקבל איזה מין ירידה כזאת. זה במצב רצוי, יש גם לפעמים שנוצר פה באמפ, זה כבר תקלה, אבל... אז לכן אני לא רוצה למדוד שום דבר ממקום שהוא בפולו-ווי הזה של הלשון. אני רוצה לבטל את האזור הזה, אוקיי? אז אני מחפש את הנקודה שהפולו-ווי לא באמת קורה במקרה הזה, וזה בכל גיטרה זה יכול להשתנות, זה לפי הקונסטרקשן שלה. פה צריך לדעת זהות את זה. אני הולך על הסריג ה-17 לצורך העניין, ולדעתי זה גם ה-16 הוא אפילו יותר מדויק מבחינתי, כי אני רואה שהפולו הוא somewhere כאן, אוקיי? ואז אני בעצם עם המיתר D, שהוא הסנטרליין כמעט, אוקיי? אם תחצה את הגיטרה, הוא כמעט הסנטרליין, אני רוצה לראות איפשהו באמצע של המרחק הזה, זה לא צריך מדויק עם סרגל למדוד את זה, אני רואה סריג שביעי, שמיני, אני רואה את הרליף בעצם. לידור, בוא תראה את זה. אתה רואה את הרליף? כן. כי המיתר הוא מתוח ישר. זהיר. בדיוק. ובעצם המרחק הזה שאתה רואה הוא בגלל שהמתוח, המיתר מתוח מעל עמק. הבנתי. אני רוצה לבטל את העמק. אני רוצה שהמיתר יתיישב על כל הסריגים. זה אומר שאני בעצם אעשה את מה שאתה עושה קצת לפני הופעות. בוא נראה איזה מפתח אלן זה. זה רבע. זה עבה יותר, לא, זה עדק יותר. נותן רבעי סיבוב, כמו שאתה אומר, לא יותר מדי. אוקיי? כי אנחנו כבר די קרובים, זה לא רליף משוגע מה שיש לך שם. עכשיו אני יכול שוב לבדוק את זה, אני אפילו לא צריך לשים את הקאפ, אני מבטל את הנאט, שריג 16, מבטל את הלשון, ואתה רואה, הרליף כבר כמעט התאפס. אפשר לראות את זה פה? רליף כמעט התאפס, אוקיי? עכשיו אני גם אבדוק את זה. סיבוב כזה שעשית עכשיו משפיע לאורך כל הצוואר? הוא משפיע לאורך כל האזור שביטלתי. הוא משפיע בגדול לאורך כל הצוואר, אבל באופן מאוד מאוד משמעותי, בין 1 ל-somewhere 16, אוקיי? כן. האזור הזה הוא כבר די hardwired, כלומר הוא יושב, מודבק שם, שום דבר כבר לא מזיז ומשפיע עליו. אוקיי. בגלל זה אני מבטל אותו גם. אוקיי? שוב פעם אני רוצה לראות. אני רואה שעדיין אין לי את הריקוד שאני מחפש. ניתן עוד קצת, אוקיי? בעדינות, זה דברים עדינים ורגישים. לא להתפרע על דרס רודים, זה מאוד מאוד חשוב. אגב, לא שמת סט מידרים חדש לפני כל ההתעסקות הזאת עוד. עדיין לא, עדיין לא. אני אעשה את זה אבל. כי לפעמים אתה רואה גיטרות שהם מידרים ישנים. נכון, אז המידרים האלה לשלב הבדיקות הם סבבה לי. סבבה. אני כן אעשה את זה. זה לא תלוי כאילו. כן. זה משהו שמשתנה במידרים חדשים שמפעילים... מידרים, לצורך העניין, אני כן ארצה לשים פה סט חדש, כי אני ארצה... בפיינטיונינג בסוף. כן, אני ארצה את כל הדרך ובסוף לשים מידרים חדשים שהם untouched. כן. אז זה המטרה. וואי, איזה שיר יפה. אני עדיין בלי, ואני רואה אם אני רוצה להשיג את הריקוד, אני פשוט טיפה עוזר לצבא, נותן לו איזו דחיפה כזאת. והנה קיבלתי ריקוד. אתה רואה את זה? אתה יכול אפילו לשמוע אותו. נכון. ואני עוזב, זה לא קורה. זה אומר שאני צריך עדיין עוד טיפה למתוח, נגיונית. שוב, זה לא אומר שאני אהיה שם, או אשאר שם. עכשיו, כנראה שהפיץ' עלה בגלל שמתחנו. קיבלתי את הריקוד באופן טבעי, בלי עזרה משום דבר. תרגיש את זה רגע, אני רוצה שתרגיש את זה. אתה
מרגיש את הטק טק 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 הריקוד הזה? זה אומר שיש פה איזה בואו קל איפשהו באמצע, באזור הזה. עכשיו... זה ככה. נכון, ככה. יש פה איזה סי גובה באזור הזה. מגניב. עכשיו, אני מחליט שזה צוואר ישר. למה אני מחליט שזה צוואר ישר? כי כרגע הגיטרה שוכבת, והמשקל של הצוואר, המשקל של המפתחות, ויש פה פאקינג הדסטוק ענק, גם זה משפיע, גם זה עושה את הפעולה הזאת, אוקיי? המשקל. ואם אני מקבל כזה ריקוד קטן, אז אני יודע שבפליינג פוזישן, שזה המצב שאתה מנגן באמת, המשקל הזה פתאום לא קורה. אמרת דיטיילס. כן. אז כרגע אנחנו בצוואר ישר, אוקיי? אם אנחנו בשוכב, אנחנו בצוואר בטיפה בקבואו. אם אנחנו ככה, אנחנו בצוואר ישר. ואתה מכוון למצב של נגינה. כרגע אני מכוון את זה למצב של קצה. כשרוצים לבחון מערכת, כל מערכת, אוקיי? מביאים אותה לקצוות. כן. שם אתה יכול לאתר בעיות, כן. אוקיי? אתה יודע, אם אתה רוצה לבדוק בן אדם, תעצבן אותו, תראה איך הוא יגיב. קח אותה לקצה, תראה אם הוא יוצא מהכלים. כן. אז גם גיטרה, אני רוצה להביא אותה לקצה, מבחינה טכנית, מכנית, גיאומטרית, כדי לראות. אני לא אבדוק זמזומים על צוואר לא ישר. כן. לא יקרה, אוקיי? כי מה? כי אני עושה לגיטרה הנחה. כן. אתה מבין? אני לא רוצה לעשות את ההנחה, אתה רוצה לראות בקצה, בקצה, כן. במקרה הכי קיצוני שלה, האם היא מדויקת? שם אני רוצה לבדוק אותה. כן. לא במקום שיש בה הנחות, אוקיי? אוקיי. אחרי שיש לי צוואר ישר, אתה יכול לראות, אגב, לידור, אתה מכיר את הגיטרה של עצמך ממש טוב. אתה יכול לראות שהאקשן כבר ירד פלאים. ממש. כן. ואני אוהב אקשן. אני יודע שאתה אוהב אקשן עליך. אבל אני לא ישיר את זה לא. עד כדי כך שם. כן, כי זה קצת מוגזם. זה מאוד אג'י, מאוד אג'י. כן. נהדר. כן. נהדר. כן. אז סבבה. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקחת... אמרת לי שאתה אוהב אקשן ממש נמוך, נכון? נכון. אז אני אקח, אני אוהב להשתמש במפתחות אלן, וזה גם דבר שאני נותן כטיפ פרקטי. יש שאלות, שימון? בינתיים לא, אבל... כן, ברור. כטיפ מאוד פרקטי, אני אוהב להשתמש במפתחות אלן כמדדים לגובה, כי הם בצורה הנכונה. אני משוכח שזה מפתח אלן לרגע, ואני יודע את האופי שלו. אז זה לצורך העניין 50 אלפיות. קח מיתר 0.50 של 0.11, זה האופי שלו. אוקיי? עכשיו, איפה אני בודק את זה? כנ"ל, באותו מקום של החיבור צוואר לגוף, כי הלשון קצת פחות מדאיגה אותי. אז שריג, פה אני אלך על שריג 17 לצורך העניין, ואני ארצה לראות, בוא תראה גם אתה שמעון וגם אתה לידור. אתה רואה, ואני רואה שהוא עובר ממש ממש ממש... ממש ממש, כלומר יש הרבה ספייס בינו לבין הפרט. אותו דבר אני אבדוק בצד שני, ופה אני רואה שהוא דווקא עובר טייט, אתה רואה, הוא אפילו טיפה מרים את המיתר. נכון. אוקיי? זה אומר כלומר, הגיטרה, שנייה לפני, אמרת לי, זאת גיטרה שממש צריכה טיפול, והיא באמת ממש צריכה טיפול. כלומר, okay. אם אתה רוצה אקשן ממש נמוך, אז אנחנו בדרך להשיג אותו, אוקיי? Okay? אז מה שאני אעשה עכשיו, זה אני אתחיל בעצם להנמיך טיפה את, את המיתרים באוקפים, כדי להגיע למצב שהדבר הזה, שהפילר הזה, אופה, אנחנו קפצנו לפינק פלויד, איזה יופי. כן. גם מורל אוחיון שואל מה הכוונה אקשן נמוך. רק שם, סליחה? מורל אוחיון. אקשן נמוך. אקשן זה הגובה של המיתרים הכללי, הגובה המרחק של המיתרים מהסריגים. כמה דרך אתה עושה בלחיצה, כשאתה לוחץ, סתם לוחץ אקורד או לוחץ תו בודד, כמה דרך אתה עושה, זה נקרא אקשן. אקשן נמוך זה אומר שהמיתרים ממש קרובים לסריגים. כן. אוקיי? גם אחר כך אתה צריך ללחוץ פחות חזק על המיתרים לצורך העניין. נכון. יש אנשים אגב שאוהבים אקשנים יותר גבוהים, וגם זה בסדר, יש אנשים שאוהבים שהגיטרה מתנגדת להם יותר. לא כולם אוהבים שהכל כזה חמאתי ורך וזה. אני גיליתי עם השנים שהאקשן הנמוך שלי מאוד השליך על טכניקת הנגינה שלי כמובן. חד משמעית. ויצר לי הרבה פחות עומסים בידיים. וזה תמיד על הגבול של, אתה יודע, אני יכול להיכנס עוד קצת פנימה לגיטרה עם היד. אבל זה... הלייט-טאץ' הזה מתאים לך. בדיוק. אוקיי, אני ממשיך פה להנמיך, ואני גם כבר עכשיו אכוון לפיץ'. כי ברגע שאני מנמיך את האוקף האחורי, את הגשר האחורי, הפיץ' שלי יורד. אגב, לידור, אני חייב להגיד לך שאני גם מתקין מיתרים ככה, על לס פולים ועל כל מה שיש לו את הטיילפיס. מאוד אוהב את הוורפ אראונד הזה. יש לך להכין את המיתרים מעל הטיילפיס. בדיוק. הרבה פחות עומס בזווית, זווית פחות קיצונית. את הברגים אנחנו מכניסים עד הסוף. מבחינתי זה רק רווחים.
וגם יש איפה להניח את היד, שזה מגניב. כן. וגם זה יפה, זה נראה כמו נבל, כאילו. נכון. כן. זה משהו שניסיתי. וזה פצצה. כן. וגם קלטתי שזה קצת מרכך לי את ההתנגדות של המיטלים. זה בגלל שהזווית פה פחות קיצונית. שזה היה לייף צ'יינג. לגמרי, אני לא יכול לראות לספולים עם התקנה רגילה. פעם לא היה להם את זה בלס, נכון? לא, זה פונקציה של מאיפה אתה מכניס את המיטל. אבל פעם לא היה את ה... כאילו בלספולים הישנות, נכון? לא היה את זה, כאילו היה, נכון? היה רק כזה, ואז זה... בדגמים מסוימים היה רק את זה, זה היה רק וורפר אאונד. הוא כבר היה עם האוקטבות ועם הכל. אגב, אני מת על זה, זה מינימליסטי ומגניב. ממש. כן. אוקיי! לידור, בוא תראה, אנחנו ב-50 אלפיות, רגע, אבל רציתי לכוון את הגיטרה. עכשיו, הדיוק בפיץ' כרגע לא מטריד אותי, זה לא חייב להיות מגה מדויק, זה נטו רק כדי לייצר את המתח הנכון. רוצה לתת את הסולו? זה כבר הסוף שלו. ואז את זה, שזה היה מדהים. אף פעם לא הצלחתי לעשות את זה. הטיימינג של האיש הזה זה משוגע. הטיימינג... כשלומדים סולו... זה מאוד מאוד חשוב, תלוי מה, אבל אני מאוד בעד מה שאתה לומד, אם אתה לומד או לומדת את הפרזה, אז להגיע עד הסוף איתה כמיטב יכולתך, או יכולתך, ועם המקור. ללמוד את זה כלומר, איך הוא עושה את זה? לא להעית, לא להעית, להילחם ולהגיע לטמפו, כי א', לדמיין את זה יותר לאט, גם מאוד מפתח, ולא להשתמש בכל הטריקים כאילו של הלהיט שיש היום, וזה נחמד. אתה מתכוון כשאתה מוציא את זה. כן, כשאתה מוציא את זה. כשאתה מוציא את זה, כלומר לתרגל את האוזן, לשמוע את המהירות. וללמוד את זה לאט, וללמוד את זה מהר, ואז המרחק בין מה שאני מצליח לנגן, הכי טוב שאני יכול כמו המקור, לבין מה שהמקור מנגן, זאת הלמידה. מדהים. אבל יש, אתה יודע, אני הגעתי למסקנות אחרי שניסיתי להוציא סתם סולוים של סלאש וכאלה שהוא מדהים, אבל אני אף פעם לא מנגן את זה, כלומר, אני תמיד קולט שיש לו, וזה מה שמיוחד במעבור, יש לו טיימינג. יש לו טיימינג שלו. יש לו טיימינג שאתה, זה לא משנה, אתה יכול להגיד, אתה תבין הכל נורא נכון, הכל by the book. יש לו טיימינג שאי אפשר לשחזר. נכון. וגם גילמו, אי אפשר לשחזר. הרגע שבו הוא מכניס את התו, הוא אף פעם לא צפוי. יש משהו גם לפעמים בזה ש... ולהבין את הבחירות שלו, לעומת ממש לנגן כמור. כן. מעטים הסולואים, אני אומר בכנות, ממרום שנותיי וניסיוני, מעטים הסולואים שאני יודע, מה שנקרא through and through, כאילו שלמדתי. למדתי, ניגנתי מלא סולואים. הרבה יותר מלווים אותי וקידמו אותי ופיתחו אותי, ואני גם מקנה את זה לתלמידים ולתלמידות שלי. את ה... מה עומד מאחורי זה. כן, ללמוד את זה. לא, מה, לא איך הוא מנגן, אלא מה הוא חשב לעצמו. ואז הלמידה... שאלה אם הוא חשב לעצמו. לפעמים אני חושב על האם הוא חשב לעצמו. אני משוכנע שכן, אבל לא כמו שאני... אתה חושב שרוב הסולואים הם כתובים? הם כתובים אם זה כתוב אינסטינקטיבית. אם זה כתוב על סמך השעות שהוא ניגן קלפטון, לא יודע להסביר בהכרח, נראה לי, אריק, אני מקווה שמיץ אותו. כמו שאני יודע להסביר, וטוב שכך. הרבה מאוד מהידע שיש לי בראש, לא נחוץ לאף אחד, נכון. סבבה? כן. זה גם לא בהכרח מקדם. אבל שקלפטון ישב וניגן שנים עם תקליטים והוריד אותם למה זה היה? ל-33, נכון? משהו כזה. כזה, במהירות לסיבוב, וניגן, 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 זה גם ללמוד. חד משמעי. זה גם ללמוד. ווקבולרי ואוצר מילים, וללמוד את המכניקה שאתה יודע. אבל לעשות את זה לרוחב של גיטרות, על כל הגיטרות שיזרקו עליך, זה נותן לך פתרונות. ברור. לפעמים מעולה ל-by the book, סבבה. זה לא פותר לך את הבעיה של האוטום סבבה בגיטרה שלי, בלפעמים במקרים. אני לא מתכוון? כן. כאילו... כלומר, לדעת להשתמש בידע הזה הלאה ו-to apply it על עוד דברים. בדיוק. אז בוא תראה, אני פה הגעתי ל-50 אלפיות, בסריק 17. זאת אומרת, יש לך סט כלים כזה שהוא... כן, מפתחות אלן. אני מאוד אוהב להשתמש איתם, אני יכול להיות בכנות, אני יכול להיות פלצן ולהוציא פילר גייג'ים. וסרגלים מתוחכמים, אבל המטרה היא פה בעצם לקרב את זה אליכם, חבר'ה, ושתראו שיש שיטות, אתה יודע, יש את הסיפור הזה על נאסה, על נאסה שהם פיתחו במיליוני דולרים איזה עט שכותב הפוך בזירו גרביטי, ומה הרוסים עשו? נתנו לאסטרונאוטים עיפרון.
זה לוקח, אני תמיד חושב על הדוגמה הזאת, כלומר, חבר'ה, יש דברים שפשוט עובדים, ונכון, הם אולי פחות מצטלמים עם ה... אתה יודע, להיות כזה... מבריק. כן, להיות כזה, איך זה נקרא? Rocket Scientist. כן? לא הקטע שלי, לא הקטע שלי, אוקיי? כי אני אומר, אם המפתח אין לזה, הוא באובי שאני יודע מה הוא, כלומר, אני מבין מה האובי שלו, ואני יכול להעביר אותו כי הוא גם בצורה הנכונה, אז למה לא, רבק? למה לא להשתמש בו? אמת. אגב, לא שיטה שאני המצאתי, אבל שיטה שאימצתי בחום, כי it's working, אוקיי? אז עכשיו אני מכוון את הגיטרה לפיץ', ועכשיו אני אבחן זמזומים, אוקיי? למה? כי עכשיו עצבנתי אותה, היא בקצה. כן. עכשיו אני רוצה לראות איפה היא... עדיין על אותו סט מיתרים שהבאתי אותה. נכון, כי הוא במצב יחסית טוב. הוא במצב טוב, כן. כדי להבין את ה... troubleshooting, אני לגמרי יכול להשתמש בו. אם היא הייתה עוד לא הגעתי לשלב של הסטאפ בכלל. אם היא הייתה בסט מיתרים ישן, אם הוא היה תחון גמור... אז היית מחליף או עושה את הדבר? נכון, כן, כן. אז לפני שמביאים אליך גיטרה, להחליף או לא להחליף? תביא אותם כמו שהם, אם צריך אני אחליף. עכשיו אני רוצה לבדוק את הגבעים, אוקיי, של נאט, של שריגים. ואני רואה שהיא קצת מצקצקת. כלומר, זה זמזומים שהם כאלה קריספים, הם מנגנים אבל מצקצקים. אני יכול לשמוע את זה אפילו, שימון. אני שומע את זה, כמו ששומעים את זה. במרחק של המיקרופון אני מאמין שכן. אבל אני לא מוצא פה זמזום שהוא קטלני, כלומר כזה שחוסם תו עד הסוף שאי אפשר לנגן איתו. עכשיו, קחו בחשבון שזה סטאפ מאוד קיצוני, צוואר ישר, 50 אלפיות, זה מאוד נמוך. זה סטאפ של נגני מזרחית כזה. מאוד מאוד נמוך, אוהבים. עכשיו, ברגע שנשים גם מיתרים חדשים, המיתרים הישנים הם גם קצת, יש להם איזו סמרטוטיות קלה. אז זה עוד, אגב, זה עוד החמרה. עם מיתרים חדשים אני אקבל לא טיפה לבריג', אוקיי? כרגע אל תתייחס לפתוחים שטיפה למזמזנים, אני רוצה שתרגיש את הגיטרה עכשיו. היא במצב קצה. שמע אותה? כן. אני מרגיש אותה. כן. אני מרגיש אותה. כן. כרגע על הוואן זה מאוד מענג. כן, על הוואן זה מאוד מענג, אבל לא לאורך זמן. אוקיי? אז יש פה נגן שאוהב אקשן מאוד נמוך, אוקיי? בשבילו זה טוב. ועם הסטאפ החדש והכל, אנחנו נעשה את זה שזה יהיה קצת פחות אג'י, ואז יהיה לו פרפקט. עכשיו, אם אהבת את זה, אתה הולך לאהוב את ההמשך עוד יותר. עכשיו, אני תמיד מראה בלייבים שבעצם כל סטאפ, אוקיי? אנשים אומרים את המילה סטאפ. וזה בסדר, כלומר יש את השפה השגורה ואני לא בא לחנך אף אחד, אוקיי? אבל הסטאפ זה הסוכריות למעלה. אנחנו עדיין לא עשינו פה סטאפ. התחלנו משלב של evaluation, הערכה, מה הולך פה, שהכל שלם, עניינתי לדעת מה הגיטריסט אוהב, אוקיי? זה גם שלב הערכה. אני לא אלך וירוץ לעשות סטאפ כשאני לא שאלתי את לידור, מה אתה אוהב, מה אתה רוצה, מה מפריע לך בה? עזוב מה אני ראיתי, מה זה משנה מה אני ראיתי, קודם כל רוצה לשמוע מה הביא אותך אליי, אוקיי? זה אחד. שתיים, אני בודק שהכל שלם ותקין. הדבר הבא זה בחינת קצה. אני רוצה לראות את הגיטרה בקצוות שלה. כן. אוקיי? עוד לפני שאני באמת משנה או מחליט לאן אני לוקח אותה. זה בשביל לגלות בעיות, אוקיי? אז אני יכול להגיד שבמצב קצה כזה, הנאט שלך טיפה לנמוך, כי הוא ממש קצת קצת מזמזם. אבל היות ואני יודע שאתה אוהב נמוך, והיות ואני יודע שזה לא יישאר ככה, אז זה עובר, טסט. עובר, כן. במקרה שלך, כי אתה אוהב מאוד מאוד נמוך. אוקיי? עכשיו אנחנו נתחיל שלב של מיינטננס, תחזוקה. אנחנו עדיין לא בסטאפ. כשנגיע לסטאפ, אני אגיד, אוקיי? דבר מאוד חשוב, יש לנו פה את הגשר טיונומטי כזה. נכון. יש לו שישה עוקפים שכזה, כל אחד עם עצמו. מה שאני רוצה לראות זה שני דברים. אחד, שהם מייצרים רדיוס,
כי הצוואר שלנו הוא רדיוסט, אוקיי? אז אני רוצה לראות שביחד הם משלימים איזשהו רדיוס שהוא דומה למה שקורה כאן. שתיים, אני רוצה לראות ש... שימון, אתה יכול לראות שחלקם פונים עם, עם האזור השטוח כלפי הצוואר, וחלקם כאילו עם הגב לצוואר, אתה רואה הפוכים. אני רוצה לראות, אפילו על בסיס המיתרים האלה, לראות שעם זה, עם המצב הזה אפשר לכוון אוקטבות. אם לא, אני אצטרך להפוך חלק מהם, אוקיי? כי אני לא רוצה לגלות את זה אחר כך. כי אז זה כבר עם מיתרים חדשים. איך זה קרה שהם התהפכו? יכול להיות שזה נכון. הבנתי. יכול להיות שזה נכון, אבל אני אמרתי, טסטינג, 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 צ'קינג, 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 שום דבר לא מובן מאליו. שאתה גרידי של פרפורמנס, שום דבר לא מובן מאליו. אוקיי? אז מה שאני עושה עכשיו, אני קצת הרפה מיתרים. אתה יכול תוך כדי ללמד אותי מה זה רדיוס? אה, בטח, אני ממש עכשיו עושה. אמרת רדיוס. בטח. אני מקשיב לך. אז מה זה רדיוס? זה תחנת רדיו. נכון, נכון. רדיוס... עד שהם לא ישלמו לנו... רדיוס 99 FM. אנחנו לא מקדמים אותם, סבבה. הלייב הזה הוא מה זה לשם שמיים, אנחנו פשוט נפגשים פה ונהנים ושומעים מוזיקה. נכון, שבכלל, בוא נדבר על זה רגע, שלא נפגשנו. זה פעם ראשונה שאנחנו נפגשים. לא רק שנפגשים. אנחנו חברים דיגיטליים והיום זה הפך להיות... ולא רק שנפגשים, אני מאוד מאמין באנשים טובים ובמוצרים טובים. ושלחתי כמה וכמה תלמידים שלי שחיפשו להשתדרג ולהתקדם בגיטרות לאבי בלי שאני מכיר אותך ובלי שפשוט ראיתי... היה לך תחושה. כן, הייתה לי תחושה. כן. ותמיד היה לנו כזה תקשורת, וואי, תודה על הגיטרה של, היא מצלצלת מגניב. כי גם לי מגיע לנגן על גיטרות חדשות דרך אנשים אחרים, כזה. ואז קיבלתי טלפון ממך שכאילו, בוא ניפגש. כאילו, הגיע הזמן שניפגש. לגמרי, אני גם עוקב אחרי מה שלי דוב עושה, ואני הבנתי שיש פה פרטנר לדברים. אז זה קטע כאילו שאנחנו בעצם פעם ראשונה נפגשנו. אבל זה רק ההתחלה. לגמרי. אז ככה, לידור, שאלת מה זה רדיוס. נכון. אז תראה, הצוואר שלנו הוא עגול, הוא קשתי. כן. נכון? נכון. הוא קשתי, לגמרי. עכשיו, מה זה רדיוס? תדמיין שיש פה מעגל דמיוני. אוקיי. אוקיי? סבבה. שזה קטע מתוך מעגל. זוכר שיעורי גיאומטריה? זוכר. זה קטע מתוך מעגל, אוקיי? תחשוב שהדבר הזה היה ממשיך ככה, מסביב, וזה קטע מתוך מעגל. אוקיי. אנחנו רוצים לדעת מה הרדיוס של המעגל הזה. אוקיי. ככל שהרדיוס יותר קצר, המעגל יותר עגול, יותר קיצוני. ככל שהוא יותר ארוך, הרדיוס יותר כהה, יותר פחות קיצוני. אוקיי? הופה! הגענו לקבל. אתה מנגן לי את יוסי מה נשמע. אני לא אבטר. אז ככה, יש לי פה מדידי רדיוס, כלי די נפוץ, כל טמבוריה, סתם, לא באמת, אבל... כל טמבוריה של גיטריסטים. כן, אז אתה רואה, לצורך העניין יש לך פה 7.25, שזה רדיוסים המאוד קיצוניים של הפנדר וינטג'ים. וינטג'ים. אוקיי? כי היה... שהיה לי קצת לא נוח לנגן על כאלה. בעייתי לפעמים. קצת. כן. סליחה על ה... תראה. פיצוץ של הבועה והרבה גדים. אין פה פיצוץ של בועה, כולם מודעים לבעייתיות של שבע ורבע, אבל יש אנשים שמאוד אוהבים את זה, גם מצד שני. וכמה דיונים היו באינטרנט על ה-PRS'ים שהם החזירו עכשיו בג'ון מאייר. את השבע ורבע? הם החזירו את התשע וחצי. את התשע וחצי. ועכשיו ב-SE זה עשר. כן, טוב שעשר או תשע וחצי זה סמנטיקה, אבל בסדר, בכיף. אבל כאילו, אוקיי. שבע ורבע זה כאילו הפנדר וינטג'ים. תשמע, אני מבין את לאו. הוא לא ידע מה הולכים לעשות עם הגיטרות האלה. אני מבין את לאו, כן. מה, הוא לקח את היד שלו, עשה אותה רפויה, אוקיי? עשה אותה רפויה. היד שלי, לצורך העניין, היא שבע ורבע. כאילו, תעשה את היד שלך רגע רפויה. אני חושב שזה שבע ורבע. כאילו, הוא אמר, איך אולי הגיטריסט בכלל הבחור, כן? גדול. הוא אמר, איך הבן אדם הולך להחזיק אקורד? אני רוצה לתת לו את הצורה כבר. מדהים. הוא לא דמיין שפלטר רדיוס, כי לא היה שרדינג אז, חבר'ה. לא היה שרדינג, הוא לא חשב על סטרינג בנדינג, לא היה את זה. פתאום אנשים לקחו את הגיטרות למקומות אחרים, אוקיי? הם חשבו שזה רק מגבירים גיטרה כדי לנגן באורקסטרה, בעולמות של הסווינג, בדיוק. אף אחד לא חשב שיהיה פה סטרינג בנדינג, לא חשבו על זה, אוקיי? ואז לאט לאט התחילו, ככל שהגיטרה התפתחה ואיבלויטד, אוקיי? אז התחילו להבין שלשבע ורבע יש קצת מגבלות, אוקיי? כי כשעושים סטרינג בנדינג, והיחס של המתיחה סי גובה הוא מאוד קיצוני, אז מיתרים נחנקים. אוקיי? מה גם שלהרבה אנשים קשה להחזיק את הצורה הזאת. ואז התחילו להגיע לפלטר רדיוסס, נגיד פנדר במשך שנים היו 9.5, אני מאמין שחלק מהדגלים עדיין 9.5, שזה כזה עדיין מסורתי, זה לא קיצוני כמו 7.25, אבל זה כבר יותר מודרן, אוקיי?
ואז 10-12 זה גיבסון, מאז ומתמיד אני חושב. אני לא יודע אם הגיטרות העתיקות, אבל ב, לא יודע, 30, 40, 50 שנה האחרונות זה רדיוס 12, קלאסי. מרטינים, מאז ומעולם היו שטוחות יחסית, 16, אוקיי? עכשיו, זה give or take, נכון? היום המכונות CNC וכל המלטשות, הכל יותר מדויק, אז הם מגיעים לזה כנראה ב-100%, אוקיי? או ב-99%. אז פעם היית יכול למצוא גיטרה שהיא יותר לכאן, או יותר לכאן, או יותר לכאן. אז אלה הרדיוס גייג'ז, איתם אני יכול למדוד בעצם, אני יכול להניח ולראות, אוקיי? מה הרדיוס של הגיטרה שלי? עכשיו, איך אני עושה את זה? יש לי מגלייט, אוקיי, אתה לא יכול להיות גבר בישראל אם אין לך מגלייט ולדרמן, נכון? אתה בוחר גיטרות או... אני מפרסם שמפרסם מגלייט. אני, זה היה פרסומת, הכנסתי פרסומת, לא יודע אם שמת לב. קטונתי. זה היה אינסרט. פרודקט פלייסמנט. כן. מגלייט. הרדיוס. נחזור לרדיוס. anyway, מה שאני עושה, אגב, הקלביקולה, עצם החזה, היא הכלי עבודה הכי חשוב בסדנה, שתדע. באמת. אבי עשה לי איזה שיעור קטן של איך לבדוק גיטרה, וזה הדבר הראשון שהוא אמר לי. כן, הכלי העבודה הכי חשוב זה הקלביקולה. אוקיי? עכשיו אפילו למדתי איך קוראים לה. ואז אני בעצם, תראה, אני מניח את הרדיוס גייג', בחרתי 10. לא כי זה היה נראה לי ככה, כי ככה הנחתי. ואז אני שם פנס מאחורה, אני רוצה לראות כמה אור בורח פה באמצע. אוקיי? אני רואה שבורח. זה אומר שזה עגול מדי. אוקיי? אז אני צריך להתחיל לרדת. ככל שהמספר גבוה יותר, הרדיוס שטוח יותר, תזכור את זה. כן. אוקיי? ואז אני אומר שב-12, אם אנחנו מתחילים להתקרב, אבל עדיין לא, אתה יכול לראות שבקצוות הוא יושב ממש. כן. אוקיי? אז כל הרדיוס גייג' הזה לא רלוונטי, אנחנו צריכים ללכת למידות טיפה יותר שטוחות. בוא נלך רגע ל-14. לא בורח. נכון, עכשיו טיפה בורח בקצוות. אתה רוצה לשמוע לי? קודם כל, תמיד הסריגים טיפה יותר עגולים מהפרדבורד. תמיד, מעצם ההנחה שלהם. אני אבדוק את זה על שריג ואתה תראה שהם טיפה יותר עגולים. תמיד. אוקיי, אתה רואה? שיש בריחה כזאת? זה רדיוס שהכוונת המשורר הייתה 12, זה יצא סומר בין 12 ל-14. אוקיי? אני אחמיר, אני אלך על 12. אוקיי. אוקיי, אני אלך על 12 כי אני יודע שהסריגים הם תמיד טיפה יותר עגולים. תראה, אני מניח עכשיו את זה לא על הפרדבורד, אני מניח את זה על השריג עצמו. איזה יופי של מוזיקה, זה דייב מתיוס? זה דייב מתיוס. מאמן. הנה, תראה, אפס בריחות אור. אתה רואה פה? וזה יופי. אנחנו ברדיוס 12. הבנתי. יפה. עכשיו, אני לא עוצר בזה. אני רוצה להחזיר את המיתרים, זה היה רק בשביל לבדוק את זה. אוקיי? יש שאלות, שימון? יש הרבה מחמאות בעיקר. וואו! איתן מתוק רושם, איזה רמה גבוהה של הלייבים שלכם, תמשיכו ככה, פשוט תענוג. איתן, אתה מתוק אמיתי. עידית רושמת, לפני כן, האמת שזה הצחיק אותי. תשמע, כולנו יש אימא שזורקת יציאות, זה מדהים, זה מהמם. אז ככה, כמו להיכנס לחדר הניתוח, הפציינטית מונחת על השולחן ואתם צמד המנתחים. או גלריה לציור כשאתם הציירים והגיטרה היא הקנבה שאתם מכינים לציור והצלילים הם הצבעים והגוונים. אני גם רואה איפה באת, אה? same thinking. אין פה שם, זה עמוד. גיטרה עובדים מורה לגיטרה וסטאפיסט. הוא שם מקנה, כיף לראות אתכם מרחוק. תודה, תודה רבה. עומר, עומר בן יהודה לביד, שהוא אגב סטאפיסט מופלא בפני עצמו. עומר, נכון. כן. עומר. היי עומר. ואורל אוחיון שואל אותנו אם יש חשיבות באיזה שריג לבדוק את הרדיוס. אני בוחר somewhere in the middle, אני מקווה שהרדיוס, אני יודע שפה זה לא קומפאונד רדיוס, זה כלי מסורתי. קומפאונד רדיוס in a nutshell מה שנקרא, שמתחיל מאוד עגול ומתפזר פחות עגול עד שמגיע לסוף הצוואר. זה כלי מסורתי, אני לא מצפה שיהיה הבדלים. אני בודק איפשהו באמצע, איפשהו שנוח לי לשים את המדיד ואת האור מאחוריו. אני לא אעשה את זה באזור הכי צר, כי אין לי מקום לעבוד. אני אעשה את זה באזור הכי רחב, איפשהו באמצע. זאת אומרת, אתה לוקח... זה good enough, כן. לקחת את החציון. משהו כזה, כן. אין לזה המון משמעות. כל עוד זה לא קומפאונד רדיוס. מחבר אותה חזרה לפיץ'. משהו לנגינת הגיטרה שלנו, לטעמי, שהוא הביא עוד ממד בנגינה. הוא פתאום אפשר לנו לנגן, והוא גיטריסט אקוסטי
נכון, מפחיד. נכון, נכון. מפחיד. וכל הזמן הם אקוסטיים. ואחד הדברים שאני אוהב בלהקה הזאת זה את המתופף. הם כולם, זה סופר גרופ. המתופף, לקחת את המתופף ולהוציא ריפים על אקוסטית, זה כל מה שאתה צריך. בשביל ריד עם גיטר. הנה עוד להקה מטורפת, עוד שיר מטורף של הלהקה הזאת. ואני מאוד ממליץ לכם לנגן ריפים לגיטרה שלו, כי מה שהוא עושה בגיטרה ממש מאפשר לנו חשיבה אחרת. הוא בית ספר. הוא, אבל הוא גרם לנו לנגן לא רק כאילו סטרמינג וכזה, יש פתאום ליינים ופתאום דברים כאילו, וואי, אפשר לעשות כזה גם על גיטרה, וקחו את זה למקום של ההלחנה ותרגול וכתיבה, וכדאי לכם מאוד. כן, יש אומנים סלש להקות שהם בית ספר. יש לו גם קול מאוד מיוחד. מרק נופלר, זה הבית ספר שלי. עוד מעט יגיע גם. יגיע דאסטרץ. אז ככה, עכשיו מה שאני עושה, אחרי שאני הגעתי למסקנה, שהרדיוס הוא 12, כן, טופי פה גונב את כל ההצגה, חבר'ה, ילדים וחיות, ילדים וחיות. מי שמכיר את הלייבים שלי, מי שמכיר את הלייבים שלי, מכיר את שש מהלייבים שלי. שש, אז הנה טופי, אנחנו לא זזים בלי קדר. בדיוק, מה הרדיוס? אתה קומפאונד נראה לי. anyway, מה שאני עושה עכשיו, אני רוצה לראות שהעוקפים מייצרים, מה הרדיוס שהעוקפים מייצרים. אז אני לוקח מדיד כזה, שכתוב עליו 12, הוא מייצר את הרדיוס 12. וזה נקרא understring radius gauge, אוקיי? אני מניח אותו בין שני המיתרים האמצעיים, ואני רוצה לראות במוגבר, הנה, דוגמה, מיתר ראשון מנגן, מיתר שני במיוט, שלישי במיוט, רביעי במיוט, חמישי במיוט, שישי מנגן קצת, ואני אגב אוהב את זה. אוקיי. אני אוהב ששישי טיפה יותר גבוה, כי הוא צריך את זה. מנגן זה קצת יותר גבוה. כן, אם הוא לא היה מנגן, זה אומר שהוא מתיישב על זה, כמו רוב המיתרים ששמעתי. כן, חוץ ממי, שגם הוא מאוד קרוב. וזה בסדר לנו שהם ככה? אנחנו רוצים שהם יהיו ב-12. הבנתי. אז מה שמנגן אומר גבוה, מה שלא מנגן אומר שהוא מתיישב על הרדיוס, הבנת? ועכשיו זה אנדרסטרינג, למה זה חשוב שזה אנדרסטרינג? מנגן אבל כאילו, מנגן ממש או מנגן... אני שומע אוברטון, לא, מנגן כאילו, מנגן פתוח ממש. זה מנגן פתוח, אבל 12 לא... אלה אוברטונים, זה לא שהם נוגעים. השישי ממש סלייטלי, כן. למרות שאם הוא היה לא מלופף אולי הוא היה נשמע כמו הראשון. לא, כי זה אנדרסטרינג, זה לא מתחשב בעובי של המיתר, זה בתחתיות, זה למטה. זה אומר שרוב העוקפים פה מסודרים ברדיוס 12. שאגב, זה לא מובן מאליו, צריך לוודא את זה, צריך לבדוק את זה. מיתר ראשון, קצת גבוה. אוקיי, מה שאני הולך, סליחה, מה שאני הולך לעשות, אני יודע שאנחנו הולכים לעשות סט של 11, אני תמיד לוקח פייל שהוא טיפה יותר רווה ממה שאני רוצה, נגיד 11, אני אקח 13 אלפיות, אוקיי? אני רוצה לתת לו טיפה ספייס, אני לא אלך 16-17, 13, שיהיה לו טיפה איפה לחיות, אני מזיז את המיתר וחורץ אותו טיפה, את החריץ, בזווית שבה הוא מגיע, שיהיה לו איזה נקודת טייק אוף כזאתי, אני לא עושה את זה ככה, לא עושה את זה ישר, עושה את זה טיפה בזווית, טיפה, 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 מעמיק את החריץ, נגיעה, אוקיי? אתה רואה שהוא כזה חדש ויפה פתאום? כן. אוקיי? ואז אני בודק את הרדיוס עוד פעם. הוא עדיין מנגן. הוא משהו קצת גבוה. עד שאני אגיע למסקנה, שאנחנו... יש לו המון דרך לעשות, אני רואה. אתה רואה? זה מה שרואה כמה דרך יש לו לעשות. כן, כן. אז למה לא להוריד את כל ה... כי העסק הזה הוא לא נפרד. לא, זה לא קשור. אני לא מסתכל על הגובה הגלובלי שהעוקף מייצר. אני מסתכל על הגובה שהעוקף, שכל הגשר מייצר, אלא עוקף מייצר. והגובה הזה של הגשר... הוא גלובלי. אתה קצת נתת פה כמה הברגות, אבל לא כל כך נגעת פה. מה ששמתי לב. כן, אבל הוא לא מזיז רק אחד מהם. אתה לא רוצה להצמיד אותו ואז לפי זה אני עובד? כי גם זה הוא נתון שמשתנה. נכון, אבל עכשיו אני עושה את הכיוון הפנימי שלו, של כל עוקף ביחס לחבר שלו. זה גובה גלובלי אחרי שזה מכוון. הבנתי. הבנת? אז אני אתן לו עוד טיפה ליטוש קטן. זאת אומרת, זה לא משנה לך מה נקודת ההתחלה של הגובה הזה. כרגע, בבדיקה הזאת ממש לא. הבנתי. יש לי שאלה מעניינת. בבקשה. אביב דדון שואל, אם אין יכולת לכוון את הגובה עם הפריחות אלן. זה בדיוק מה שעשינו. כלומר, לא לכוון את הגובה, אלא לקבל מושג של המרווח בין מיתר לשריג עם הפתחות. אבל כן. אולי שואל, כי כן. מנו אין.
פה זה על מברג שטוח. בפנדר ברידג' כמו נכון. שיש, כן יש לך את הכובע הזה. נכון. את האפשרות עם נכון. שתי חלם. שם גם אתה יכול כל הוקף בפני עצמו. כן. שזה על אותו היגיון, אבל הרבה יותר עבודה. לא, ששם פשוט הכל מתכוונן, ופה זה hard wired. אני ממש כן. צריך להוריד חומר, ללטש חומר כדי שם אתה תשנה... את הגובה של הברגים. הבנתי. אוקיי. והגעתי. שים לב, הוא במיוט. אוקיי, אז עכשיו אני יודע שהרדיוס לי הוא 12, אפשר לראות את זה כאילו, לא ממש לי למדוד את זה, אבל אתה יכול לראות שהמיתרים מסודרים בקשתיות. נכון. אוקיי? וזה אומר שכלומר, כשאתה תלחץ עכשיו הקור, אז הכל יהיה יותר טבעי, כי כולם יעשו את אותה דרך למטה. כן. הבנת? ולא אחד גבוה, אחד נמוך, אחד הצידה, אחד... מה שישפיע על פיץ' ואינטונשן. מה שישפיע, דיקקנו את הקיר. אוקיי? הדבר הקטן הזה דיקק, זה אומר ש... לצורך העניין עכשיו, הכיוון הגלובלי השתנה, למה? כי הרי אני מודד את זה מהקצוות, נכון? אני מודד ב-17, במי ומי. כן. כי אני יוצא מנקודת הנחה שכל השאר כבר מקבלים את הגובה לפי מה שעשינו, אוקיי? אז זה אומר שעכשיו אני צריך טיפה להגביה את הכל, כי הורדתי רק את הקצה. אוקיי. שה-IP וישק דבר. אוקיי. אם לא הבנת עד הסוף תשאל אותי. לא, מבין, אבל... הבנת. הבנתי. יש לך את הכיוון הגלובלי של שתי הקצוות, מי okay. ומי, okay. ובפנים יש לך את הרדיוס, מבין. שהוא צריך להיות 12. כן. Okay. Regardless of גובה גלובלי. הבנתי. אוקיי? Okay? עד עכשיו זה אומר שקודם כל הרווחתי עוד, הצלחתי לסחוט אותי בפרפורמנס. עכשיו תראה, נכון להגיד, הטיפה לזמזמה לנו עכשיו, קודם? נכון. עכשיו תזמזם הרבה פחות, אתה יודע למה? כי בגלל שהמי היה נמוך, הורדנו את כל הגובה הגלובלי למטה, okay. וקיבלנו יותר זמזומים. כן. Okay. עכשיו יהיה לנו פחות זמזומים. הבנתי. כי הנמכנו רק את המי, שהוא ייצר את הבעיה בעצם, כן. Okay. ואת כל השאר הגבלנו. עכשיו תראה, אני מעלה חזרה את הגובה של הגלובלי, אחרי שכיוונתי את הרדיוס, ואתה תראה שהגיטרה שלך הרבה פחות אג'ית. היא עדיין אג'ית, כי אנחנו עדיין עם צוואר ישר, אוקיי? Okay? נתתי לחיי. כוורת זה משוגע. כוורת זה מדהים, כוורת זה סופר גרוב. זה ב-DNA שלנו כישראלי זה גם. זה גם ב-DNA וזה גם שילוב של הרבה מאוד דברים טובים אמריקאים, החל מג'אז, דרך... אתה עושה עכשיו. דשחה, מניר, החזק אלף כלשהו זה? ניר, החזק אל! הטקסט הוא גאוני. תקשיב, זה סנדרסון במיטבות. ואומנם אנחנו עם גיטרות וזה, אבל יש פה סולו קלידי. קטלני. של יוני רכטר, שזה בין צרכות לגלוש את הסרט, פשוט. מעונג. התחלתי לשמוע יס בשנה האחרונה, ופתאום הבנתי מאיפה יוני רכטר הביא את כל ה... כן, יוני רכטר הביא צבע. יס, הוא אוהב יס הבחור. כאילו... מדהים. אני גאה להגיד שאלון עולה ארצ'יק הוא לקוח טוב שלנו, פה? יס. כן. הוא כזה בא מדי פעם, ואנחנו עושים דברים. כן, איש מאמן ונחמד, וכיף שהוא בא, ו... ובסיסט. הלאה, הוא גם גיטריסט, אגב. הוא גם גיטריסט מפחיד. כן. אבל מה שהוא עושה עם בס, ומקבל את זה, לא יודע. anyway, מה שעשינו עד עכשיו, אז עשינו... הוא גם למד בדרך. כן, נכון. evaluation, הבאנו את הגיטרה לקצה, הצבענו אותה, אוקיי? הצבענו. מצאנו בעיות, פתרנו בעיות, הגענו למסקנה שדי נוח לך ככה, נכון. למרות שהיא קצת אג'ית, למרות שעכשיו קצת פחות אג'ית, כי העלינו את הכל בגלל שדייקנו את הרדיוס. כלומר, היה לזה תרומה לסיפור הזה. כן. הרווחנו פרפורמנס. אני רואה בזה רווח. הרווחתי פרפורמנס. הוצאתי כן. מהגיטרה, יש יותר מהגיטרה הזאת בחדר עכשיו. כן. ממש ככה, אוקיי? זה בדיוק הזמן בעצם להתחיל להחליף את המיתרים וכאלה, אבל אני, יש פה משהו שהוא קצת אישי, נורא, אני מרגיש שהמתג הזה קצת קשה ומעצבן. אוקיי. Okay. עכשיו, מהניסיון שלי עם מתגים כאלה, אם אתה תשפריץ פה ספרי מגעים בלי להוציא אותו ולנקות אותו באמת, הוא רק יסתם יותר מבחינת היכולת שלו לעשות ניתוקים. אוקיי. Okay. והמתגים האלה מייצרים ניתוקים. אוקיי? Okay? Okay. זה דוגמה, חוליות חלשות של כלי קוריאני או סיני. אוקיי. Okay. מה שאני עושה, אני אקח את ה... כבר הראיתי איך אני עושה את זה, אנחנו פשוט נעשה את זה, כי הגיטרות ממש צריכה את זה. אני יכול פשוט להכניס את האצבע ולהחזיק את המתג הזה מבפנים. כן. אוקיי? להראות את זה.
כן, בוא תראה את זה. אני פותח איתי את הקלאם חמוד. הוא פשוט פותח את החבר. חדר ניתוח. מוציא את זה. צורה עדינה. ומביא אותו החוצה. בין כל סבך החוטים. כן, הם עושים שם ספוף. כן. זה הכל דרך האפול, כן? אבל... איזה עצים יש לגיטרה הזאת? מסתכל אותי, אני מודה שאני... היא למינט מייפל כזאת, מייפלית. למינט זה אומר... זה אומר שהיא לימינציה, כלומר זה לא עץ מלא. כן. זה לימינציה, זה עץ לבוד, זה עץ... זה סוג של דיקט בעצם. כן. לקחו קילופים של מייפל וכבשו אותם בלחץ בתוך תבנית כזאת עגולה. כן. זה לא קארב טופ, אוקיי? קארב טופ זה אומר מישהו גילף את זה. לא, כי תשמעו, זה כלי לא יקר, אנחנו... כן, נשמע פה על פרופורציות של זמן ייצור, אה? כן. אז זה בעצם למינייט בכבישה. ככה גם השיגו את הצורה העגולה הזאת. אוקיי, יש לנו את המתג ביד. אני רק רוצה להיות מאוד עדין ולראות שאני מוציא רק אותו, והנה הוא בחוץ, it's a boy! יס! כן, בבקשה, יש שאלות? כן. מיתן נתוק שואל, מה הכוונה שמביאים את הגיטרה ל-edge? אוקיי. כל מערכת, אוקיי, שאנחנו רוצים לבחון אותה, אם זה קוד במחשבים, ואם זה משהו טכני, אנחנו רוצים לבדוק אותו בקצוות שלו. אני לא רוצה לבדוק אותה כשהמערכת במנוחה, שהצוואר ברליף, שהגובה אקשן גבוה. כלומר, ברור, אף גיטרה לא תזמזם. הגיטרה הכי לא מדויקת בעולם לא תזמזם באקשן גבוה, אוקיי? אלא אם כן היא הזיה. כן. אז אני רוצה לקחת את הגיטרה לאקשן הכי נמוך פסיבול, אוקיי? מתקבל על הדעת, זה מה שעשינו, ושם לבדוק ולראות איך היא מגיבה, אוקיי? זה ה-edge, זה ממבחן קצוות, מה שנקרא, אוקיי? עכשיו אני אעטוף את החבר הזה ככה, כי אני לא רוצה לפגוע פה בפיניש. יש פה עוד הערה מאסאל קנפו, שרושם, החולצה שלך מוציאה אותי מפוקוס, כנראה החולצה שלך. כן. אתה מסתיר, אבל. סליחה. חולצה שלי. כן. זה אתגר, סטי פוקוס, אנחנו מדברים פה על דברים חשובים, תשארו מרוכזים. לגמרי. אז תראה, לידור, לא יודע כמה פעמים בחיים ניקית סוויץ', אבל כל דבר זה אומנות. אז קודם כל אני, אתה יודע, הוא הרבה שנים פה מתפקד, מ-2006, הוא לא ייחס עליי אם אני טיפה אחזק את הברגים האלה, או לפחות יוודא שהם מחוזקים. כי יש פה עוגת שכבות כזאת, סנדוויץ' של לשוניות, מתכת שנותנות מגע או לא נותנות מגע, וספייסרים שעשויים מבקלית שמונעים מגע, כדי שהדבר הזה יוכל לתת מגע או לא לתת מגע. ההידוק של הברגים בעצם מחבר את כל הדבר הזה יותר טוב. הנה עוד קצת פרפורמנס גרידינס מצידי. עכשיו מה שאני עושה, יש לי שני סוגים של ספריים, אני כבר אמרתי את זה, עשיתי פרסומת, שדרות הר ציון, אלקטרוניקה הר ציון. הג'לטונט פלוס הוא בשביל רכיבים יותר זזים כמו פוטנציומטרים, וה-C1 הוא יותר בשביל סוויצ'ים ודברים כאלו, הוא קצת פחות שומני. מה שאני הולך לעשות זה לתת קצת מקלחת פה, גם דרך החור וגם באזורי המגעים. אני הולך לשחק עם זה קצת. תרגיש את זה, פרזה זה יותר טוב. כן, לגמרי. נכון? כן. יותר כיף. כן. עכשיו, יכולתי לעשות את זה גם בלי לפרק את הסוויץ', אבל אז אני לא יכול לתת ממש טיפול ממש מקלחת, אם אני לא לפרק את הסוויץ'. אוקיי? כן. עכשיו, אני לא מסתפק בזה, אני לוקח דף ממו. שוב. ושיטות פרקטיות שעובדות. פשוט לחתוך את זה עם פאנית. אני לוקח כזה סטריפ של נייר, אוקיי? תראה לי דור. אני פותח את המגע, מכניס אותו, מספיג את כל הדבר הזה, אוקיי? ממש הופך אותו לקרייר של חומר, ואז אני מושך את זה. אתה רואה, נשאר פה טרייל של, כן. של ג'יפה. ואז אני נותן לו עוד מקלחת קטנה. עכשיו, זה גם ניקוי על ידי חומר וגם ניקוי על ידי חיכוך, אוקיי? אותו דבר אני עושה לצד השני. יש שאלות, שמעון? בינתיים לא. חבר'ה, אם צופים בנו, תשתפו. אנחנו נשמח שתשתפו. אותו דבר אני עושה צד שני. אני נותן לו שפריץ כזה, מספיג אותו. סתם נייר, ממו.
רואה, ויש פה כזה טרייל עדין של לכלוך שיצא מהמתכת. זה מבטיח שלא יקרה מצב שאתה בא לעבור לנק באמצע הופעה ופתאום מיוט, כמו קיל סוויץ'. סיוט. כן. עכשיו... פעם אחת, אני לא אקח את זה בחיים. ברור, זה קורה להמון אנשים, ראיתי את זה בלייב קורה לאנשים. וזה רק לנקות המתג, לעזאזל. אז שנייה אחת, מה שאני רוצה עכשיו לעשות... שתי שאלות דרך אגב? כן, בבקשה. הרמה להנחתה, שוב. אביב גדון שואל, איפה עורכים ספרים כאלה? אז אמרתי, באלקטרוניקה הר ציון בתל אביב, שדרות, רחוב שדרות הר ציון. בחור בשם בנצי, חמוד, הוא מייבא את זה ומוכר את זה. מגניב. יש עוד חברות אגב, אבל אני מאוד אוהב עם זה, עובד עם זה שנים ומאוד מרוצה. כן, אם זה עובד, למה לשנות? כן, לגמרי. עוד אחד, מדי פטרושפילי שואל אם זאת אפיפון. כן. זאת אפיפון שרתון, כן. אפיפון שרתון 2. כן. חמודידה. כן. ככה, עכשיו אני רוצה לבדוק בעצם מה זה בריאות, מה זה נק. כדי שאני אחזיר אותו בפוזיציה הנכונה. הוראות אלה נכתבו בדם. מי שיגיד לך שזה לא קרה הוא שקרן. אוקיי? Okay? עכשיו מה שאני עושה, עכשיו תראו, הרבה חוטים רצים פה בפנים, אני לא רוצה שבגלל שאני דוחף את הידיים שלי פנימה או כל מיני קלמפים לנתק איזה חוט, זה אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז חבר'ה, לעשות בעדינות, לעשות עם שכל, אוקיי? Okay? זה הכיוון, אני עכשיו רואה שהחוט מגיע מצד ימין של המתג, זה נק, זה כמו שצריך, אני פשוט מכניס אותו מפה, בצורה כזאת, זה קצת מאתגר, לא נורא, לא אסון ו... בעזרה עם הקלאמפ דרך האף-הול. בוא נראה אם הוא זורם איתי. רגע. הופה! והנה הוא אצלי. We've got it! רק נסובב אותו לפוזיציה הנכונה. לפני שאני נועל, אני בודק שזה גם עובד. לא תאמינו כמה פעמים אתה נועל, ואתה חושב, וואה, הכל מדהים, זה לא עובד. עכשיו אני טיפה משמן גם את האומים, אוקיי? כי אני לא אוהב חיכוך, גם בזה אני לא אוהב חיכוך, אוקיי? זה חלק ממה שמטופל בסיפור הזה. עכשיו אני עם האצבע מחזיק את המתג מבפנים, סוגר אותו חזק עם היד. אגב, אתה אוהב איזושהי זווית חיננית שזה הולך אליך כזה? כאילו, או שאתה רואה 90 מעלות OCD כמוני. שיהיה נוח להגיע... כלומר, אם אתה מנגן ככה... כן. לא היית רוצה שהמתג יהיה קצת ככה? כן. אני שואל, כן. אולי לא. כן. קצת? נכון, טיפה לה. שיסתכל אליך. עוד כאילו. פחות... כן. עוד לדקק. בדיוק. אז הנה, אני מבחוץ יכול לעשות. אני פשוט משחרר את הבורג, מסובב טיפה את המתג. הנה. ככה טוב, נכון? כן. שזה פה. כן. מגניב. פצצה. אופ, סליחה. זהו, עכשיו אני נועל אותו. אופה, איזה שיר על העולם. כמה שזה שמלץ, זה פאקינג מהמם. לגמרי. זה מהמם, תשמע. היה לי, כשלמדתי בלימון, אז עמיקם קימלמן, כן. שהיה מנהל לימון, כן. מוזיקאי ענק, איש נהדר פעם... איזה כיף, תרגיש את זה. שמעתי, זה מענג. שמעתי עיבוד שלו, שהוא כתב לאיזה משהו, ואז, לא, עמיקם כתב, ואמרתי, אבל עמיקם העיבוד מאוד מאוד יפה, אבל הוא בנה לי, הוא אמר לי, אל תשכח. בנה לי בית. יפה, יעשו מה שהוא היה אומר. אני לא יודע איפה הוא גר, אבל בנה לי זה טוב. אוקיי, יש לנו מתג שעובד. לעשות פרקשן על המתג. הוא אוהב את זה, הוא אוהב את המצב החדש שלו. אוקיי. חבר'ה, כל הדבר הזה מתנקז בסוף לחור הזה, לפלאג יציאה, אני מרגיש שהוא משוחרר. אם כל הדבר הזה יהיה מדהים, וזה לא, אין גיטרה. אין גיטרה ב-PA. אין גיטרה, אוקיי? אין גיטרה ב-PA, ואז אתה... כל הדבר הזה לא שווה אם זה לא עובד כמו שצריך. אז קודם כל אנחנו טיפה נהדק אותו, אני רואה שכבר החליפו לך פה לסוויץ'קראפט, which is great. עכשיו, אני לא רוצה שזה יסתובב לי על צירו ויקרה לי חו... אני מכיר את החיים. אוקיי? אז מה שאנחנו לעשות, יש לי כזה מכשיר שנותן גריפ מבחוץ. יש פה כזה כדור אקצנטרי כזה, מגניב, שהוא בעצם ננעל בתוך החור של הרבע. אז אני סוגר אותו ככה, עד שהוא נתקע. ואז אני אקח שוודי קטן ונחמד, בשלב ראשון, ואתן לו הידוק מבחוץ בזהירות.
ככה הוא לא מסתובב לי על צירו. זהו, עשיתי את זה. עכשיו בוא נראה שזה עובד. לא מובן מאליו. עכשיו, זה לא נגמר בזה, כי אנחנו רוצים גם שהפלאג שלנו יהיה נקי. אני טיפה משפריץ לתוכו, אוקיי? ואני לא מסתפק בזה. אני לוקח משהו כזה, מין מפתח כזה של טרס רודים. לוקח את המטלית הזאת, מספיג אותה בחומר הזה, ומכניס כזה חוטר, מנקה אותו. עוד יסודי, אח שלי, כל הגיטרה לא שווה בלי זה, ותראה כמה ג'יפה יצא. תראה, כל השחור הזה, זה חוסר מגע. הנה עוד פרפורמנס. אני גרידי, אמרתי לך. אוקיי, ואני לא אסתפק בזה. אני גם טיפה ארטיב את הפיאל, ואכניס אותו, וגם אותו יסובב. ואפילו יכניס ויוציא כמה פעמים. ואז ייתן לו עוד שפריץ. ייתן עליו. כי החיכוך מנקה, כמו סקוטש. וזהו. עכשיו יש לנו סוויץ' שאני יכול לסמוך עליו. כיפי. פלאג יציאה מחוזק ונקי. וזהו. אם הייתי קצת יותר משוגע בלייב, וגם להתחיל לנקות פוטנציומטרים, אבל זה ייקח שעות. כי זה הכל דרך האפולס. עזבו, לא עושים את זה עכשיו. זהו, אני חושב שאלקטרוניקה מיינטננס קרה הדברים הכי חשובים. מה שאנחנו עושים עכשיו, הגענו לשלב של עוד קצת מיינטננס מסוג אחר. לוק אנד פיל, מאוד חשוב. המיתרים האלה מבחינתי עשו את שלהם, עשיתי עליהם את כל הדרך, הם היו הסרוגי סטרינגס שלי. ואני אומר להם תודה, באמת אומר להם תודה, ונפרד מהם. ונפרד מהם בחיתוך כזה מגניב. תודה רבה, להתראות. יש המחדדים היו מוסיפים איי, כשאתה קוצץ את המיתרים, לתחושה נעימה בחיתוך. קאטר, סולינג'ן. אנחנו מכניסים אינסרטים של פרסומות, אתם לא שמים לב. מחר יהיה לכם דודה מטורפת לקאטר, אתם לא תבינו למה. זהו, ואני חושב שאפשר לשלב, אתה יודע, רצינות והומור, ועדיין לעשות עבודה יפה. חשוב. כן. הייתי אומר שזה אפילו הכרחי. בכלל, אני חושב שהומור זה דבר מאוד רציני, אגב. זהו, רציתי לדעת. זה לא עניין של צחוק. אחד הדברים הכי חשובים לקחת ברצינות זה הומור. חד משמעית. זה לא... אתה יודע. גם כל מה שאנחנו עושים. כן. שאלה. בבקשה. אלי טטרושבילי שואל, איזה מיתרים אתה מעדיף לידור, אליקסיר או דהדריו? אבי, אתה חבר של דהדר, לכן אני שואל את לידור. סבבה. אני, הרגע, לפני שאתה עונה, אני אוהב גם וגם. אני אוהב גם וגם. וזה בסדר לחשוד בי שאני אני באמת נציג של לדרה בישראל, זה בסדר, אני סוכן. בבקשה לידור, הבמה שלך. התחלתי מלנגן על מיתרים שהיו לי זמינים, לצורך העניין, שנים, אני גר בגבעתיים, מרום זה מקום קרוב, מרום הביאו ארניבון. זה מה שהיה זמין. כן, זה מה שהיה זמין. והיה זמין במחיר, וזה מצוין. והיה נהדר, והיה לכיפק. אני מאוד אוהב דדריו לחשמלית, בגלל הבאסים שלהם. כשהייתי מנגן עם, בתקופה שניגנתי עם בלדי אולר, גיטריסט פלמנקו, אז לקלאסית הייתי מערבב סטים, באסים דדריו גבוהים, דאוגוסטין. כן. אהבתי את הגבוהים שלהם, ולאקוסטית, חד משמעית באופן גורף, אני אוהב אליקסיר, פוספור ברונז, 1253. כן. מדהים! זה מה שאני אוהב. כן. רק ברמת הסאונד מה שמשכנע אותי. זאת אומרת... סאונד, פיל, אורך חיים, פרפורמנס, מתבטא, כיף לי. אני... אם יש איזו חברה שרוצה לקחת אותי בת חסות ולשלוח לי קיטונות של מיתרים, אני בואו... אני מכיר מישהו בדדריו בישראל, אגב. מצוין. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה בדיקה מאוד חשובה בעולמות ה-Less Paul style, כלומר שהברגים הם כאלה, אוקיי? אנחנו רוצים לבדוק שהגיטרה שלך היא מורקת, וזה לא דבר שהוא מובן מאליו, כי כל מה שלא בדקת לא מובן מאליו. נכון. אז אנחנו ניקח את הפלוק הנחמד הזה, שכל מה שאני עושה עם הטכנולוגיה הזאת זה לבדוק שיש בעצם קונדקטיביטי, שזה מצפצף שיש מגע, אני נוגע במינוס, בפלאג יציאה, וברגל הזאת, אוקיי, או ברגל הזאת, והנה קיבלנו את המגע שלנו. בוא תראה,
את המגע אנחנו מקבלים, את המינוס אנחנו מקבלים מהרגל הזאת. כלומר, בלס פולים בדרך כלל זה בכאן, אוקיי? אולי פה בגלל המבנה החליטו אחרת, אבל זה לא משנה, כי אחד מעביר להכל, נותן מגע. יש פה בעצם, באינסרט הזה, פה, אם מוציאים את זה, יש כאן חוט של המינוס שנוגע פה בפנים, וזה לא מובן מאליו שיש מגע. צריך לוודא את זה. אז לגיטרה שלך יש מגע. אוקיי. וזה מאוד חשוב. עכשיו אני רואה שהאינסרט... אני אפילו יתערב קצת משל למה זה חשוב. כי יש פה מערכת חשמלית, אוקיי, שהגראונד הוא רכיב מאוד חשוב מתוכה, זה המינוס, והמיתרים הם חייבים להיות חוברים למינוס, הם מרחפים מעל פיקאפים, אתה רוצה שזה יהיה פחות רועש, פחות רעשים של נגיעות כאלה של הרקה, זה צריך לקרות, המיתרים צריכים להיות מחוברים לגראונד, אוקיי? אוקיי, זאת אומרת שזה אחרי זה מתורגם למה, ביטול רעשים? ביטול רעשים, שקט, עבודה, כן, כן. מגדים. לא עניין של... זה לא עניין של, כלומר, הרקה ברמה של להתחשמל בזה או משהו. כן, כן. זה לא העניין. מה שאני רואה, השנים קצת, בוא תראה שימון, השנים קצת התחילו טיפה לעקור, סלש, למשוך את האינסרטים האלה, אוקיי? אולי גם כאן קצת פחות, כי הלחץ הוא יותר כזה אנכי, אבל פה, בגלל שהמשיכה היא כזאת, אז אנחנו ניקח בעדינות פטיש עם ראש פלסטיק, ניתן להם קצת חזרה הביתה, אוקיי? אני רוצה לראות אם זה יוצא בעדינות, זה לא יוצא בעדינות, זה אומר שהוא תפוס טוב, זה בסדר, אם זה יוצא לי עם היד, הייתי צריך להדביק את זה. כלומר, זה לא יצא עם היד, זה בסדר גמור, נחזיר אותם הביתה, כמו שלומית בונה סוכה, חבר'ה, זה מאוד פשוט. אותו דבר פה, בעדינות, לא רוצים לעשות צ'יפינג בלק, אין לו שום דבר, אוקיי? זהו, זה, אני מפרק אותם, יש לנו מינוס. סוויץ' נקי, פלאג יציאה נקי, הגיטרה מנגנת סביעות רצונו של לידור עוד לפני שעשינו את הסטאפ ממש. לידור אפרופט. אה? לידור אפרופט, עם חם זר. כן. סידרנו את הרדיוס. עכשיו אנחנו רוצים קצת מיינטננס. הדבר הראשון שאני נוהג לעשות, אני מרחיק את כל החלקים מהגיטרה, אני לא רוצה שום דבר יתקרב לי לגיטרה. אני שם את הסמרטוט הזה כמין גבול, לא דמיוני אפילו, שבו שום דבר לא מתקרב לגיטרה. לא מברגים ולא חלפים ולא שום דבר, יש פה גבולות, אוקיי? הדבר הראשון שאני אעשה, אני קצת ימסך את הגיטרה. תתרשמת, לייב מצוין, אבי ועתן, מניח אבי מניטור, כמובן, משדרים דואט הרמוני, מפרגן מקצועי, תענוג לאוזן. רק ככה, רק ככה. וכשאימא אומרת, אז אתה יודע שזה נכון. זה נכון. זה שיר גאוני של כוורת. מה הוא? סליחה? שיר גאוני של כוורת. כן, גוליאת. וכטיפ של מורה לגיטרה, מי שמתעסק עם צורות קטנות בגיטרה, באקורדים, אז כדאי מאוד ללמוד את השיר הזה, הוא קצת מאתגר, אבל... כלומר, בליווי שלו? כן. כאילו יש... בזמן שלידור מראה את זה, אני בינתיים מנקה צוואר, קצת מקרצף אותו אחרי זה שמן לימון. לידור, בבקשה. אז אם אני... אז יש לנו צורות קטנות בגיטרה. שנייה אחת, בבקשה. צורות קטנות בגיטרה זה צורות שאני מבחינתי מוחק את מיתרים שישי וחמישי. הן לא קיימות לי. כל האקורדים שאתם מכירים, מכירות, אין צורך בזה. אז נגיד האקורד, אני אקח סולם קל יחסית, אני אקח את A, ונגן את השיר הזה ב-A, אז במקום כל הדבר הזה, אני מנגן את הצורות הגבוהות. אגב, זה גם האזור שגיטרה משתלבת טוב יותר. אתם מנגנים עם חברים, בג'אמים, זה חוצה ריתם סקשן, זה יוצא יותר טוב במיקס. זה יוצא, זה שפיצי. בלי שיצטרכו להרים לכם את הווליום, זה פשוט נמצא שם. בניגוד לאקוסטיות, כי הרבה פעמים אני מנגן צורות גדולות יותר. ואקוסטית היא רק נראית כמו גיטרה רגילה, זה לא אותו דבר כמו חשמלית. ובהזדמנות פעם אפשר לדבר על אקוסטיות, אבל... בשיר הזה, בעצם המהלך הולך... זאת אומרת, סנדרסון וקלפטר משחקים בסרט הגאונים. זה ריף שלם על אקורד אחד, בעצם ההרמוניה שלי זה אקורד אחד, A, ואז...
אבל זה משהו ששווה לעשות ולהתאמן, ואז... בעצם אותם אקורדים, זה A בצורה אחרת על הסט הראשון במיתרים, G, A ו-G. זה צורות קטנות. יש לנו בס חמישי, אז מי שמחפש משהו מעניין יותר לעשות, אפשר לקחת שירים כאלה, ובכללי להתאמן על צורות קטנות, ותמיד טוב, כל דבר שאתם לומדים ולומדות, לחפש מוזיקה לעשות את זה איתם, את התרגילים האלה, ולא, אוקיי, אני יודע שאני יודעת שצריך לעשות צורות קטנות ולטחון תרגילים משעממים, זה נחמד, אבל... פשוט לנגן עם השיר. בהקשר של שיר, ולהגיע למצב שאתם נגנים עם השיר. הכי קרוב לאוקיי, מיטב יכולתכם, ואז גם אתם נגנים שיר, וגם אתם אוהבים שירים. ומבינים אותם יותר טוב, וזה גם נכנס לכם לידיים מתוך משהו שעשיתם. מדהים. תן לי את הליין, איך זה נשמע בתחת. ופה יש מהלך, אפרופו ג'אז, שיוני רכטר מושפע ועוד חבר'ה מכוורת. אומנם כוורת היא להקת כאילו פופ רוק נחמדה, אבל יש פה מהלך של... זה אסתה, שזה מאוד מאוד מתאים לרקות הצבאיות שהם היו. המהלך זה... גם מאוד ישראלי כזה, נכון? קיבוץ ניקי. דרגה ראשונה, דרגה שישית, דרגה שנייה, דרגה חמישית. הכל ביחס לאקורד, שזה השורש של הסולם. ובלי לצלול יותר מדי תיאוריות, אם אתם לוקחים את זה ל... שזה ג'ורג' גרשווין כתב באזור השנות ה-30. שהם ניגנו את זה בבית בלופים. כן, אז זה כאילו... אז הם עשו מזה שיר כאילו פופי ישראלי וזה ככה שלא צריך לפחד גם מג'אז. אבל זה שיחה אחרת. למה? ג'אז זה מדהים, זה הרחבה של הכל, כאילו... לגמרי, ג'אז זה אושר. מרח את החומרים על הצוואר. לא, ניקיתי את הצוואר. זה משנה לצוואר. קרצפתי אותו עם סקוטש נוד עדין. זה משנה למייפל. כן, במייפל דוגמה הייתי מתנהג ממש אחרת, כי אני לא רוצה שהלבן הזה יספוג כל מיני שחורים. ברוזווד אני לא מודאג, כי הוא כהה. אז זה חומרים אחרים? החומרים אותו דבר, אבל לא הייתי משתמש בסקוטש, הייתי משתמש רק במתית מייקרופייבר. אוקיי. פה היה קצת יותר ג'יפה של אצבעות, גם זה הבריק לי את הסריגים, אפשר לראות את זה. עכשיו אני טיפה רוצה להעיף את הנוזלים. לעשות קצת רעש. מספיק, ואז אני אעשה כזה, אני אקח סמרטוט יבש ואעשה כזה באפינג יבש. ועכשיו אחר כבוד, אני יכול לתת, תן, תן. אני יכול לשים את ההיידרייט, שזה סוג של שמן לימון רק בלי הריח ובלי הצבע, שאני אוהב את זה. עץ צריך לחוט, כמו שהאור שלנו צריך לחוט. עץ הוא ספוג, צריך לחוט. להיות יבש לגמרי הוא לא אוהב, אבל לחוט מסוג שמן, לא לחוט, כמו קרן עיניים, זאת אומרת, אותו דבר, אותו רעיון. כל החברים מגנים לעשות עיניים. הייתי ממליץ פעמיים בשנה. פעמיים בשנה. לא להיות אובססיבי לגבי שמנים וכאלה, בקבוק הזה צריך להחזיק למשתמש רגיל, לא לסדנה. שנה וחצי. קל, אוקיי? לא צריך להגזים עם זה גם. אתה יודע שיש לי את אותו שמן לימון כבר 3 שנים שקניתי מכאן. כזה. וזה משנה לאיזה סוגי צברים? כן, אז כל מה שעץ חשוף, רוזווד הוא עץ חשוף, אבוני בדרך כלל עץ חשוף. מייפל יש על השכבה של לק, אז זה אומר שהוא פלסטיק. הדין שלו הוא בדיוק כמו הדין של הגוף, שאגב יש פה רליף ממש יפה. כן, כל הסדקים האלה, כן. הם עשו ככה. איזה גיטרה הזאת? זאת גיטרה של חברה שנקראת LSL. טסתי לנאם שואו, למכר חבר, גיטריסט ישראלי סופר מוכשר שלום לרועי קריוק. הוא חבר ממש טוב שלי. וכן, הוא גיטריסט, הוא נגן עם מלא אנשים ב-LA, וניגן עם הברקסטריט בויז איזו תקופה, ועושה מלא בטוני ברקסטון וכל מיני כאלה, ועוד מלא דברים שהוא כל הזמן עושה, אני כבר לא עושה כל כך הרבה דברים שם, לא כזה עוקב אחריו, מרוב המהירות שהוא מנגן בפרויקטים מגניבים ושווים, הוא נמצא מלא באינסטגרם ונמצא בפייסבוק, כדאי לכם לעקוב אחריו, הוא איש מקסים ונדים אם יש לכם שאלות. והסתובבנו ביחד בנאם, והוא
עבד בחברה הזאת בחור, בונה גיטרות ישראלי, שקוראים לו שבת. אבישי, כן, יש לו ברנד שלו היום. נכון, ואבישי, הוא לקח אותי לפגוש את אבישי, ואז ראיתי את הגיטרה הזאת, לא ראיתי, ראיתי איזה פרוטוטייפ שהם עשו, ב-LSN, זה בוטיק מהוואלי בקליפורניה, הם ממש... כן, זה מקום הלידה של הסיפור הזה. הם ממש לומברג'קס כאלה, הם לוקחים את העצים, הם חוטבים בזה, זה קצת שונה מנש, כאילו שלוקחים ומחברים דברים ועושים להם טיפול, למיטב ידיעתי. חבר מקסימים, הבונה הראשי הוא בחור יהודי, וממש התחברתי לווייב הווינטג'י, וניסיתי לשכנע אותו למכור לי את הפרוטוטייפ, הוא אמר לי לא, כי זה פרוטוטייפ, אבל אז ראיתי אותה. ראיתי את הפיגארד הזה, עכשיו אני בתור משתמש אפל, אהבתי שיש לי איזה הפוך על הפוך של סטייל פיירפוקס כזה. אוקיי. זה הזכיר לי את הסמל של פיירפוקס, של הדפדפן פיירפוקס. כן. וזאת אשתו צעירה את הדבר הזה, והיא ממש טלה שנשמע טלה. כאילו, כי אני נורא התלהבתי מאחת עם המבקר מקדימה, ואז קריוק נתן לי יצא נבונה, אמר לי, קח טלה שתהיה לך עד הסוף. שתתרגל את טלה. שתהיה טלה. כן, כאילו, אפרופו, כשאני בא עם גיטרות, עם חמש גיטרות להופעה, אז כל גיטרה יש לה את הסורס שלה, והפדלים שלי. למרות שבארבע-חמש שנים האחרונות אני בעולם ההיליקס, וגם אותו למדתי כמו שאני לומד, ואני מלמד, ואני עוזר להרבה מאוד אנשים עם הטכנולוגיה הזאת. סוף סוף יש טכנולוגיה אמינה לגיטריסטים, וזה הגיע למצב שאפילו מ-Line 6 כתב לי אחד מה... בכירים של המוצר של ההיליקס, הגבתי לאיזה משהו שאיזה מישהו כתב, הוא אמר לי, זה לא מגניב, ושני אפדייטס אחר כך הם הכניסו את זה ל... וואו, מגניב. השטח הכי טוב. השטח, וכאילו אמרו, מגניב, וזה, זה... כאילו, איך שגרמתי למכשיר, כאילו, לנגן יותר, כאילו... פחות דיגיטלי. עכשיו, כל המכשירים האלה, זה לא שאני, אין לי שום דבר עם ליין 6, אבל כל המכשירים האלה טובים ואמינים, אבל כל עוד שוב, זה כלי עבודה. נושם ודינמי, ואין תחליף ללמוד סיגנל צ'יין, ואין תחליף ללמוד פדלים ומגבר, אבל בעולמנו שלנו אי אפשר ללכת נגד הדבר הזה שזה נמצא שם. אתה גם לא יכול להעמיד את מה שההיליקס נותן לך, אתה צריך מגרש פוטבול. וגם זה לא זמין חלק מהטכנולוגיות האלה כלל. וכשאני מלמד את הדבר הזה, וכשאני מסביר על הטכנולוגיה הזאת, ואני מנחה... אנשים שמתעניינים בעולם הזה, אז אני מדבר איתם בדיוק כמו עולם האנלוג. זאת אומרת, אני מלמד אותם את זה בדיוק כמו עולם האנלוג. איך להתמודד עם המגברים והסיגנל שלהם, ושזה אני מבין מהניסיון שלי, כי רוב חיי לא היה את הדבר הזה. נכון. היה תמיד מולטי אפקטים, כלומר, לפחות בדור שלנו, אבל הם לא היו as intelligent. נכון, והם גם לא היו דינמיים ורספונסיביים לנגינה. ואפילו מהירים מספיק, כלומר. נכון, נכון. מה שאני עושה בינתיים, אני קצת מנקה את הגיטרה. יש לך פה תגובה משי בן נעים שרושם אבי, אני בא לך מדימונה ברשותך כמובן לסטאפ לכל הגיטרות שלי, אומן אתה. תודה. יסר לעולם. אני מעריך את זה, כי אני לא חושב שזה יוכל לקרות על המקום, אבל אני אשמח אם תבוא בשמחה. גם רושם איזה גיטרות האלה מדהימות, יש לי אחת. אוקיי. נשמח לדעת את זה. יותר כיף גיטרה נקייה, נכון? מאוד. בואו נלך גם על ההדסטוק. אחד הדסטוק. סיפרתי לך לפני השידור שאת ההפקה המוזיקלית שלי אתה עשה עברי לידר, וכשאני מגיע ואני בונה את העמדה שלי, אז אני מוציא את הגיטרות ויש לי מדרשת לנקות ממנה אהבה את הפקל בקליינר שלי. צריך. ושהיא תהיה יפה וייצוגית ומכבדת את הבמה שהולכת לנגן. הוא אמר לי, הגיטרות שלך נורא נורא נוצצות. אז אמרתי לו, כמו הבעלים. אז זה נאמר, מזל שאימא שלי לימדה אותי לענות. אפרופו אימא. נשחט עוד קצת פרפורמנס, אני מהדק את המפתחות כיוון, או לפחות מוודא הידוק. כי אנחנו לא רוצים, יש את האלבום של יוטו, ראטל אנד האם. נכון? אנחנו לא רוצים לא ראטל ולא האם. לגמרי. אז אני טיפה מהדק אותם. צריך להיזהר בסוגים האלה, כי יש פה מין פלסטיק שמכסה פה את כל ההדסטוק. לא רוצים לסדוק אותו, לא רוצים לנטץ אותו. צריך לחזק, אבל בטוב טעם, בסדר? צריך ממש ממש בעדינות, לא לקרוע את הברגים. אותו דבר אני אעשה בברגים שמחזקים מאחורה. מוודא הידוק. זה משקיע גם לכיוון שהמיטה הראשונה. חד משמעית, חד משמעית.
כל מה שבעצם מחובר למיתרים ונותן להם הידוק יותר טוב לבודי, הרי זה משובח. אוקיי? אז זהו. הידקתי גם את תפסי רצועה שלך, שהם קצת משוחררים. כי אנחנו לא רוצים נפילות באמצע הופעה. ניקח את זה. אני חושב שחשוב להדגיש כמה לאנשים שמנגנים. כמה שסטראפלוק זה חשוב. לא חייבים כאילו על במות פנסי שמנסי בשביל להחגיש את המשקיע בעצמך, זה פשוט שהגיטרה לא תיפול, זה הרבה יותר נעים. חד משמעית. סטראפלוק זה א' ב'. זה בייסיק של הבייסיק וזה. זהו. על כל הגיטרות. אז ככה. זה חשוב. עשינו את הטראבל שוטינג, עשינו מיינטננס של אלקטרוניקה, בשלב זה בלי פוטנציאל מטרים, בגלל שזה לייב וזה בגלל שזה גיטרת נפח, לא רוצים שזה ייקח ימים. ניקינו את הצוואר, ניקינו את הגיטרה, חיזקנו מפתחות כיוון, אני כבר אסובב אותם לכיוונים, אני אכין לעצמי את התקנת מיתרים. אוקיי? איפה המוזיקה? נכון, די-ג'יי, put the music on, please. כן. הופה. עכשיו, מה שאני אעשה, אני... את ההארדוור אני יכול לנקות עם אותו חומר ניקוי של דדאריו, אין שום בעיה עם זה, כל עוד אני מייבש את זה מיד. הנה קנופלר. הופה. זאת אומרת, דייר סטס, יש לי, אני דייר סטס מכיר בזכות אבא שלי, שהיה מקפיץ אותי לשיעורי גיטרות, אצל גדי בן חיים, המורה האלילי והמיתולוגי והאלוף שלי. שיום אחד אני נגן טוב כמוהו. אני תמיד אומר לגדי שיום אחד אני נגן טוב כמוך. והיינו שומעים דייר סטס. עכשיו זה... אבא שלי שומע אחלה מוזיקה, ושמעתי את התקליט On Every Street, התקליט האחרון שלו. וואו, והשיר הזה, והמהלך הראשון. כן, כן, זה קטלני. זה לא יאמן שמישהו ככה מנגן, ואז... ומישהו הקליט בסאונד כזה. אתה יודע שלפעמים אני מגביר פה ווליום מטורף ושם את השיר הזה ומחכה לרידם ליין הזה, זה מפגר. מדהים. ובקולינג אלביס יש את הפרזה של... מרק. אני טיפה שם שמן על הסטאדים האלה כי הם עומדים בהרבה לחץ. אתם זוכרים, יש לי איזה פטישים לשמן ברגעים. רגע, שכחתי. משהו כזה. סליחה, מרק, לא נגעתי את הפרזה מזמן. זה כול הסטאדה. שזה גם דבר טיפ מגניב, כשאתם נגנים מינור פנטטוני. זה עלייה ברבע. אני יורד את הסולם. בארבע, נכון? קפיצות של ארבע. זה כבר הרבה יותר מעניין. ואם בא לכם לעניין... תתחילו לברגן. קודם כל זה טוב נגד אלצהיימר, שאתם חושבים בכל מיני כיוונים על גיטרה. זה מומלץ. אנחנו בגיל שזה כבר צריך להתחיל לדבר על זה, אה, לידור, תודה. וגם התפניות האלה שוברות לכם את ההרגל, וכל דבר ששובר את ההרגל, בניגוד להרבה דברים בחיים שלימדו אותנו שחופש מייצר כאוס, חופש במוזיקה מייצר... מייצר מוזיקה. כמו שאמר אחד המורים האהובים והמיתולוגיים שלי, איתן ניסקוביץ', הוא מתופף. אוי, הוא מגניב, הוא מגניב. הוא איש מגניב ברמות. אהבה גדולה לאיתן המדהים, שלימד אותי שיעורים חשובים בחיים. כן. אז ככה, חיזקתי את הסטאדים האלה ממש up all the way, שני אלה כזה באיזה גובה מאוד רנדומלי כרגע. אני לא יודע מה יהיה איתם עדיין. מה שאני יודע זה שיש לי פה את הטיונומטיק הזה שהוא קצת מלוכלך ולא משומן, ובא לי קצת לתת לו אהבה, אוקיי? אז אני אעשה את זה בשתי דרכים, מברשת פלסטיק ומברשת מתכת וחומר ניקוי ו... שימון, בוא איתי. הגענו לחלק הזה. זה פה. רק שיחזיק לי אותו, אוקיי? אני רוצה טיפה להחליק את הסלוטים האלה של המיתרים, של החריצים של האוכפים, בסדר? אז כדי לא לשרוט את כל הסיפור, אני לוקח מסקינג טייפ ומגן עליו, מגן על הבודי של הטיונומטיק, אוקיי? אנחנו לא רוצים... שיגע המברשת פלדה בשום דבר שהוא לא האוכפים עצמם. לידור, אם בא לך לבוא לראות את המוזמן. אז בעצם בודדנו כרגע רק את האוכפים, בסדר? Yes.
מה שאני אעשה, אפילו על יבש בשלב ראשון, אני מקרצף אותם עם מברשת פלדה, אוקיי? כי בתוך הסלוטים האלה יש כל מיני גרדים כאלה, ואפשרות של קריאת מיתרים, או משהו שיגרום לזמזום של של המיתר כשהוא יושב בתוך החריץ. בא לי להחליק את כל הסיפור הזה. אוקיי, אפילו על יבש בשלב ראשון, ואז אני אתן קצת ספרי שומני, לא הרבה בקטנה, אוקיי? וכנל, תחתוך שיניים, הארד קור. זה חשוב. תחשוב, אם היית מיתר, היית רוצה לשבת על כיסא מסמרים? לא. צריך להחליק את זה. עכשיו, את זה אני לא צריך כבר, ואז עם מברשת של פלסטיק, שלא אכפת לי לעשות את זה all the way, אני מנקה את כל הסיפור הזה, ו... אופה, נפל לנו עוקפים. אז אנחנו נחזיר אותם. ונמשיך לנקות. יש פה את הסיכה הזאת ש... שמחזיקה את הכל במקום. אוקיי, כן. ויש לנו עוד אחד שנפל לנו. שהוא רואה אותו. כאן סמואר. הנה, הגיע החלק האנושי של הלייב. כן, הגיע החלק האנושי של הלייב. הנה. ואז אנחנו יכול לקרות, נחזיר אותו למקום, אוקיי? ואז אני יכול להחזיר את הסיכה, אבל האמת שאני רוצה לבדוק את האוקטבות, כמו שאמרתי, אם הם פייסינג למקום הנכון, אוקיי? אז כרגע אני אשאיר את זה ככה. מה שאני אעשה, אני פשוט אנגב את זה. אנגב את החומר ניקוי. יש לנו את כל השישה. עכשיו, אני רוצה לראות שהכל יושב פה נכון. סולו גיטרה מדהים, קצר וקודר. איזה? של רוזנה, של טוטו. כל מה שטוב בסולו רוק של 30 שניות, תראה לי מה שאתה יודע. מנטליות ה-30 שניות, תראה לי מה שאתה יודע, זוז. כאילו, מלודי, זה סטיב לוקטר, זה הגיטריסט רוק בעיניי הכי טוב שיש. עם השילוב הזה של פשוט sense of time ו-sense of melody ואסתטיקה וזה גם סולו מעולה במינור פנטטוני כאילו... טריקי! זהו! יש לנו את זה אנחנו רוצים עכשיו שהם ישבו בסים פייסינג לכאן אוקיי, טריק קטן שאני אוהב לעשות, אני אוהב להלחין את הקצוות של המיתרים. אוקיי? למה? כי אני רוצה שהם יחזיקו כיוון הרבה יותר טוב. אוקיי? אז תראה. זה המיתרים שבחרנו, נכון? אז אנחנו מכניסים אותם ב-Warp Around, נכון? זה אומר שאנחנו נעשה אותם בעצם מהכיוון הזה. כאילו מבפנים, מסביב. בדיוק, החוצה שהמיתר בעצם מסתובב מסביב. איזה יופי. כל ה... הוא בית ספר. והחשמליות בביט. בביט. לא, אבל רגע, של ויין היילן. כן. הוא הבאס והחשמליות, וגם הם בכלל רידום סקשן. טוטו ניגנו בתקליט. כן, הם ניגנו במיליון... לא, הם ניגנו גם בתקליט. להקת ברו של העולם. הם להקת ברו של העולם. בקיצור, אני רוצה להלחים את הקצוות האלה. אוקיי. שהם פחות ייפרמו. יש הרבה סטים שמתארים שזה מגיע כבר מולך. הסטים שהם יותר וינטג'ים כמו הסט הזה, זה לא קורה. אוקיי. אז מה שאני עושה, אני פשוט שם פה איזה משהו כבד כזה, לוקח איזה חתיכת דיל נחמדה, אוקיי? מלחם. ונותן לו בהלחמה. הנה עוד קצת פרפורמנס, הנה עוד קצת חוסר יציאה מכיוון. מעניין.
אוקיי? זה הכל. מזכיר לי. כן. כשאני אישית שם על הבאסקים את ה-RDR, ותמיד בתוך הקופסה שלהם עושים איזה... זהירות שהמיתר לא ייפרם. זהו, prevent dead strings ומסבירים לך על הפרימה של המיתרים, אתה צריך... לעשות את זה בזהירות. לסכם אותם ככה, לסכם עליהם ככה, שזה לא יוצא ככה. אתה פותר את זה בהלחמה. לא מה שהעצמם מתכוון, אבל זה עובד. זה עובד. זה בטוח שזה עובד. זהו, הגענו לשלב של התקנת מיתרים. עכשיו פה אני רוצה להראות לך את הקשירה שאני עושה. כן. בסדר? כן. ככה. אני רוצה לראות קודם כל שאנחנו פה ברדיוס כמו שצריך, כמו שהתכוון המשורר. כן, בסדר. אחלה. אחרי זה אני אחזיר את ה... את הריטיינר הזה, את הסיכה הזאת שמחזיקה את המיתרים, כי אני רוצה לראות שבאוקטבות שאני סבבה. עכשיו אני אתחיל עם מיתר שהוא אמצעי יותר. נגיד D, אוקיי? כי אני לא רוצה שזה ימשוך מכאן או שזה יתחיל לזוז לי. אוקיי? מה שאני עושה, אני מכניס פעם אחת, נותן כזה רפיון קל, סיבוב, אוקיי. פרסה מתחת, נועל אותו. וואלה. הוא כבר נעול. אוקיי? אוקיי. ואז... תסובב את זה. עכשיו יש פה מינימום מיתר ומקסימום קשירה, וזה לא יצא מכיוון. מעניין. אוקיי? ואני יכול לחתוך אותו. אוקיי? רק דואג שהוא יישב על האוקף. אוקיי? אותו דבר אני הולך ל-G. בגלל שהם במרכז, אני רוצה קודם כל שיהיה משהו שיחזיק את הדבר הזה. כן. אוקיי? אותו דבר, עכשיו במיתרים חלקים אני עושה ממש צמא. כמו שקורה באזור של הגולה. הבנתי. עכשיו, כשאתה מפרק את המיתרים האלה, אתה לא הולך להילחם בזה. אתה פשוט הולך לחתוך את זה ישר מהמפתח. אוקיי? ואתה תראה כמה שזה מחזיק כיוון. מעניין. וזה גם... יש את ה... אתה יודע... גיבסונים סטייל, אלה היא פחות חריפה, אבל כאילו בגיבסונים יש את הבעיה הידועה במיתר סול. כן. שזה גם... הבעיה הידועה במיתר סול קורית בגלל שיש פה מין צומת דרכים, אתה רואה, המיתר הולך ישר, ופה פתאום הוא פונה ימינה, והוא נוצר פה איזשהו חיכוך על הקיר הזה. ואז שאתה מרפא, הוא לא באמת, הרפיון מתפזר רק כאן, הוא לא מתפזר על כל המיתר, בשביל זה צריך לעשות מין פעולה כזאת של סטרץ', אבל עדיין זה לא פותר את זה עד הסוף, אז באו כל מיני חבר'ה והמציאו את הסטרינג באטלר וכל זה, שגם זה סבבה, אבל זה לא מביא את זה עד הסוף. זה חלק מהעניין של הפיזור של המיתרים למפתחות, וגם העובדה שיש פה זווית ראש שיוצרת פה המון לחץ. ואז בעצם זה יוצר בתקיעה של המיתרים, אוקיי? זהו, נמשיך לשים שאר המיתרים, אותו סיפור. צורה כזאת. נניח אותו על האוקף, תודה רבה. היה שבוע, ראיתי ראיון עם קלפטר. קוטנר ראיין אותו. מלחין, גיטריסט מדהים, הוא מלחין נורא מעניין. נכון. גלי עטרי. גלי עטרי. חלק מהדברים הכיפים בהופעה, חוץ מגלי, שהיא כיפית מאוד. כן. בן אדם מקסים ואחלה נגנים שם. והשירים, אתה מלחיד שיר אחרי שיר אחרי שיר אחרי שיר אחרי שיר. הרמוניה מפגרת. וכאילו, עד התחילת ההופעה, כמה שירים של קלפטר, אתה אומר, יואו, איזה כיף, כאילו, פשוט כיף לנגן את זה. גם כשהייתי, אתה יודע, עם ריקי, החומרים של מתי, כאילו זה... ריקי גל. ריקי גל, כאילו זה... יש המון דברים טובים. היא גם מרוקרית בנשמה. היא מרוקרית, מה זה, זה גם... זה היה... לא היו לי הרבה אומנים ש... נגיד, ניגנתי, יש לי גל תקליט הופעה מפורסם, מתיאטרון ירושלים, שהייתי מנגן בגיל 16 בחדר. ויש הסולו של חיים רומנו, ומקום לדאגן, אתם יודעים, קאט לכמה שנים אחר כך, שאני מנגן את הסולו הזה. וואו, מדהים. אז זה מין סגירת מעגל כזאת, זאת אומרת... אני באמת עושה את זה? כמו בגיל 16 בחדר. כן. שזה... וגם זה...
זה באמת אני? כן, זה... כן, היו מלא פעמים בהופעות שאני מסתכל ואומר, איזה קטע, זה לא... זה לא זאת, זה לא זה. זה לחיות החלום, זה באמת לחיות החלום. כן, זה... ליטרלי. כן, זה למרות ש... זה שיחה מעניינת בלי קשר, שאני לא... אני פשוט כל כך אהבתי את זה, ותמכו בי. ובאיזשהו שלב מצאתי את עצמי באמת... זה הזמן להגיד תודה לאמא עידית. נכון? אמא ואבא המדהימים. כן. שכאילו, לא מצאתי את עצמי לנגן עם האנשים האלה, באמת, כאילו, פשוט כי הגעתי לנגן איתם, והתגלגלתי לנגן איתם. כן. וזה לא היה כאילו... אני נורא אוהב מוזיקה, ואני נורא אוהב גיטרה. אבל אני נורא אוהב מוזיקה. לא רואים עליך. כן, אני יודע, זה משהו שאני חייב ללמוד להחזיק יותר. ואז להגיע לנגן איתם. שעד היום כאילו, לא מזמן עשיתי איזו הפקה בקאמרי, ונועם, הבת של ריטה, נגנה, ונפגשנו ריטה ואני, וזה חיבוקים אותנטיים. אתה יודע, זה כיף. כשישראל נחום המתופף האגדי, כאילו, אני רואה אותו ברחוב, והוא יודע איך קוראים לי. זה מדהים. זה מדהים, זה לא נתפס בעיניי, כאילו... אבל עידור, אתה כבר אחד מהם, כלומר, זה... ככה אומרים. כן, מה זה ככה אומרים? עובדתית. אבל אני מעריץ שלהם. כן. כאילו, זה לא, כמו שאתה אומר, זה לא טריוויאלי. לא טריוויאלי. לא, הגעת אליו לאיזו פוזיציה שאתה אומר, וואלה, שאתה דרך לשם. והערכה. כן. אז מה שעשיתי, התקלנו מיתרים, ב-Warp Around, אוקיי? היה שהעוקרפים נפלו ואספנו אותם מהרצפה, וזה גם קורה. כן, ברור. חיזקתי קצת המפתחות שיהיה להם טיפה פיל יותר קשיח כזה, אוקיי? ועכשיו אנחנו בעצם חוזרים לסטאפ שלנו. אם אין לי מלחם ואני רוצה עדיין לעשות את הפטנט הזה של לעשות על המיתרים... תקפוץ לטבוריה הקרובה, מלחם ב-30 שקלים יעשה את העבודה. ממש. ועכשיו אני אתחיל לשחזר בעצם את הסטאפ שעשינו בהתחלה. דבר ראשון... נשמע טוב, משהו ב... כן. אני שומע בסאונד שהיא משתנה. כן, משהו התחדש בה. כן. אז אנחנו עכשיו נחזור לבייסיק הזה של לבדוק את העניין של שורת צוואר. And guess what? פחות נדנוד בגלל שהגייט של המיתרים הרבה יותר חזק, מושך יותר. מגניב. אוקיי? עדיין צוואר טיפה ישר מדי, אז עכשיו אני כבר מתחיל להרשות לעצמי טיפה להרפות אותו. אני לא רוצה אותו כל כך קיצוני עכשיו. עכשיו אנחנו כבר בדבר האמיתי, אנחנו כבר לא בבדיקות, אוקיי? אני בודק את זה, וזהו, אני בצוואר ישר, אני טיפה מניח פה יד, אני מקבל את הריקוד הזה, ועכשיו אני אשחזר עוד פעם את ה-50 אלפיות של קודם. טוב, יש לי הרבה לרדת. אגב, לכל מי שחובב גיטרות אקוסטיות, שזה... חלק גדול מיושבי החדר, הנוכחי. ג'יימס טיילור. זה האורים והתומים שלי לאקוסטיות. ג'יימס טיילור. מדהים. אני טיפה נותן סטרצ'ינג כזה, אני מהדק את המיתרים, מהדק את הקשירות במפתחות, מהדק את הוורפ אראונד. אוקיי, לא מפחד לעשות את זה, 4 אצבעות, שומר על המיתר ישר. אוקיי? זה פטנט שכשאני הייתי מחליף מיתרים, אם הייתי צריך ממש קרוב יחסית להופעה, זה מאוד מאוד מהר מכניס את הגיטרה לכיוון. לגמרי. כי זה עושה את כל ה... זה, אתה מוציא באופן מלאכותי, אתה משחרר את כל הלחצים. כן. אם אני כבר די שם, רבל אם אני קצת גבוה, נרד. טיפה להרים בבאסים, טיפה לנמוך לי. ועכשיו הכיוון שאני עושה הוא גלובלי בעצם. את הרדיוס כבר סידרנו, הוא התפרק לנו והחזרנו אותו. הופה, אני שם. עכשיו אני גם יכול, בוא תראה לי דור, משהו מגניב. אני יכול גם לבדוק. נדמה לי ש...
שחזרנו, אני מקווה שאתה בסדר. חזרנו? היה לי איזה פריז קטן במצלמה. בסדר גמור. אז אני חוזר ומכוון אותה. בוא תן עוד איזה סטרץ' קטנצ'יק. ואני שם, אקשן סופר נמוך, בוא נשמע אותה. אתרים פתוחים. אני בודק את הסריגים הראשונים, אני רוצה לראות אם יש לי באזינג משמעותיים, שאומר טיפה להרפות צוואר יותר, שתהיה פחות אג'ית. נגיעה, אני הולך לעשות את זה. המפתח שלי. בודק ככה, רוצה לשמוע את הקלינג, אוקיי? זהו, מרגיש לי הרבה יותר כיף. בודק מתיחות, שהיא לא נחנקת במתיחות. נשמעת לי פיצוץ. שמת, אבי, אמן, אומן. כימיה ביניכם מדהימה, אני מתמוגגת מכם, ניהלתם בשיח מושלם, בהצלחה שלכם ותודה על ערב מעניין. איזה חמודה, מזל טוב, עידית. כן. מזל טוב. אחר אומן. גם עוד לא בדיוק סיימנו. כן, קרובים אבל. כן. תן טיפה, עוד טיפה כאן. עכשיו אני הולך לפיפי לגמרי, כלומר, אני סיימתי את שלב ה... קצוות. אמרת, סרט זה הסוכריות שבלמעלה. ממש ככה. גם את הסוכריות אתה שם בטאץ'. עכשיו, זה דבר שדיברנו קודם על זה שאתה מפחד לגעת בפיקאפים לבד. אז אני מפציר בך לעשות את זה. מה שאני אעשה, אני אכוון את הפיקאפים בצורה מאוד מאוד תבניתית, אוקיי? מאוד תבניתית. כלומר, לוקח שני פילר גייג'ים, אחד של מילימטר וחצי, אחד של 2 מילימטר עובי. אני אכוון נק בגובה של 2 מילימטר מרחק מהמיתרים, ברידג' יותר קרוב, ואת הפיין טיונינגס, אתה תשב עם המגבירים שלך בבית, עם הסאונד שלך שאתה מכיר כל כך טוב, עם האינטימיות שלך, ותתחיל לשחק עם זה. ואל פחד לחזור סיבוב אחורה, סיבוב קדימה. זה דבר, הנה אקספירימנטינג, לא עולה כסף, ולא צריך לפחד לגעת, ובסך הכל, כן, אתה לא יכול לקרות את זה שום דבר, אה? אני בודק את הגבהים, אני רואה שהנק מאוד גבוה. אני רוצה אותו פחות מדי, אז אני מנמיך אותו. בצורה כזאת, אוקיי. עבר יפה, הברידג' רחוק, אני מגביה אותו קצת. כנל, פה קצת נמוך, פה קצת גבוה. ואני אתן לך כבר את הטסט דרייב, מה שנקרא. בבקשה אדוני, מה שישאר לנו אחר כך זה לעשות אוקטבות? טוב, חבר'ה,
אני חושב שהלייב הזה הגיע אל קיצו. למדתי מלא. גם אני. אדם, חבר'ה, תודה שצפיתם. לגמרי. קוראים פה דברים מאוד מעניינים, ויקרו דברים מאוד מעניינים בחנות. כן. ובאזור של אבי, אז תעקבו אחריו, נראה לכם מאוד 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 מאוד. וגם אצלך, אתה פותח סטודיו חדש. אני פותח סטודיו אונליין, להרחבה של הסטודיו הפיזי שלי בגבעתיים, ויהיו שם קורסים, ויהיו שם דברים מאוד מעניינים למי שיהיה חלק מהקהילה הזאת שאני בונה. זה נפתח רסמית. עוד כמה שבועות, בינתיים בלידור-גיטר-סטודיו.com יש כרגע פשוט אסופת סרטונים לפי נושאים, פשוט בשבילכם קחו גיטרה ובואו נתחיל, כמו שאני כותב שם. גמרי. מהדברים מהיוטיוב שלי, וכל מי שרוצה ליצור איתי קשר מוזמן דרך שם, ותבואו לאבי. תבואו אלינו. לידור. תודה לעולם, תודה רבה. Thank you. תודה שמעון. חבר'ה, שיהיה אחלה ערב, אנחנו רק נכוון אוקטבות ונלך לישון פיקאפים בבית עם המגביר שלך. ואני מבטיח לכתוב ולהעלות וידאו שאני מספר מה העניינים. יאללה, גדול, תעשה לנו איזה מה, תעשה לנו איזה דמו אפילו. כן. אז שיהיה אחלה ערב ותודה רבה. תודה למי שצפה, תודה למי שצופה ותודה למי שגם יצפה בעתיד. נכון. יופי, לילה טוב. שיהיה לילה טוב. לילה טוב.